טוב, ערב טוב לכולם. תזכירו לי איפה עצרנו בשיעור שעבר. בסדר. אני אזכיר לכם ממש בכמה מילים מה אנחנו התחלנו לעשות ונתקדם מהנקודה הזאת גם היום. בעצם התחלנו לדבר על מה שנקרא multi-resolution analysis או MRA. מה שאנחנו עשינו, אנחנו בנינו היררכיה של מרחבי פונקציות, כן, שקראנו להם V. VI, כן. שהם איזושהי פילטרציה, כן, של מרחבים וקטוריים, שבסופו של דבר נותנים לנו את L2. ואנחנו בנינו אותם בצורה הבאה. קודם כל, קשר בין, כן, זאת, בעצם זה היה אובייקט ראשון שאנחנו בנינו. אנחנו אמרנו שאנחנו ניתן קשר בין VI ל-VI, נגיד, פלוס אחד, בצורה כזאת שנגיד שאם VT שייכת ל-VI, אז F2T שייכת ל-VI פלוס אחד. כן, ובעצם נתנו לזה אינטרפרטציה שב-VI פלוס אחד יש פרטים פי שתיים יותר דקים. בסדר? אפשר לראות את זה בתחום התדר, כן, זה אומר בעצם שפה יש פי שתיים יותר תדרים גבוהים, למשל, אם F היא חסומת סרט, אז F2T היא עם סרט פי שתיים יותר גדול, נכון? עם בנדס פי שתיים יותר גדול. קראנו לזה two-scale property, אמרתי ששתיים זה איזושהי קביעה שרירותית, פשוט היה נוח לנו לעבוד עם שתיים, כי אז, כפי שאנחנו ראינו בהמשך בעצם, אנחנו קיבלנו פילטר בנק עם שני ערוצים. בסדר? ואמרנו גם שאנחנו נפרוס את המרחב הזה V, נגיד V0, בצורה מפורשת על ידי טרנסלציות שלמות של איזושהי פונקציה פי. בסדר? אז בעצם הקביעה הזאת היא קביעה מאוד כללית, נכון? זאת יכולה להיות כל היררכיה. אקסיומה מספר 2 אומרת בעצם שלא, זה לא סתם היררכיה, זה בעצם איזושהי הגדלה של דיטל באמצעות התכונה הזאת שנקראת two-scale property, נכון? ואקסיומה שלישית בעצם אומרת ש-V0 זה לא סתם איזושהי בנייה, זה משהו שנפרס על ידי טרנסלציות שלמות של פונקציה פי. ולפונקציה פי אנחנו קראנו scaling function. כן, לא ציינתי, כן, אבל הכוונה שזה בסיס אורטונורמלי. כן, בסדר? זה בסיס אורטונורמלי. ואז מה שאנחנו התחלנו לעשות, אנחנו קודם כל הסתכלנו על יחס בין שני מרחבים, נגיד VI ו-VI פלוס אחד, שני מרחבים עוקבים. בסדר, ברור ש-VI פלוס 1 יותר גדול, יש בו יותר פונקציות. וחילקנו את VI פלוס 1 ל-VI, בעצם מרחב קודם עם רזולוציה יותר גסה שכלול בתוכו, פלוס המשלים האורתוגונלי שלו, WI. בסדר? אז WI כמובן אורתוגונלי ל-VI, נכון? והוא משלים, הוא משלים אורתוגונלי של VI ב-VI פלוס 1. וקראנו, גם לו אנחנו בנינו בסיס, בואו נקרא למשל לבסיס של W0, סימנו את פונקציות הבסיס בתור פסי, טרנסלציות שלמות של פונקציה פסי. לפונקציה פסי קראנו mother wavelet. ואז מה שאנחנו ראינו, שאם אנחנו ניקח איזשהו מרחב VJ, כן, עבור איזשהו J שלם. אם אנחנו נוסיף אליו WJ, אנחנו נקבל VJ פלוס 1, נכון? אם אנחנו נוסיף אליו WJ פלוס 1, אנחנו נקבל VJ פלוס 2, נכון? אז אם אנחנו נמשיך ככה, בעצם נקבל את כל L2, נכון? הסכום האינסופי הזה שווה ל-L2. וכמובן, J זאת הייתה איזושהי בחירה שרירותית.
נכון? בעצם איפה, אם אנחנו הולכים דווקא בכיוון מ-fine detail ל-low detail, אנחנו פשוט בוחרים מתי לעצור, ולמקום הזה אנחנו קוראים J. בסדר, אז ראינו שיש לנו בעצם subspaces אורתוגונליים, נכון? כל המרחבים פה הם אורתוגונליים, ואם אנחנו לוקחים פונקציה F ומטילים אותה על VJ, ופונקציה F אנחנו מטילים אותה על WI, אנחנו יכולים לקרוא למקדמים האלה Alpha J. כן, בואו נקרא לזה Alpha JN, נכון? בעצם בואו נקרא לזה Phi JN. בסדר, זה פונקציות שפורסות את VJ, נכון? ולזה נקרא, לפונקציות ספציפיות, כן, נקרא Psi IN, נכון? זה כל, בעצם כל הטרנסלציות של Psi, נכון? עד כדי הסקאלה והנרמול, אז לזה קראנו BIN. ואוסף של המקדמים האלה, אנחנו קראנו להם wavelet transform של הפונקציה F. בסדר? כן. אז המקדמים האלה נקראים approximation, והמקדמים האלה נקראים details, או details. בסדר, וראינו לזה בעצם אינטרפרטציה גם למה. כי האלפות, בעצם זה כל מה, זה גם אם הפונקציות פי ופסי הם לא חסומות סרט, המקדמים אלפה, כן, הפונקציות פי הם משהו שכולל את ה-DC, כולל את הדרים הנמוכים. ובדרך כלל יש להם איזשהו דיקיי. כלומר, חייב להיות איזה שם דיקיי, אחרת אין להם אנרגיה סופית. ולהפך, לפונקציות פסי, בעצם פונקציה פסי, אם אני מסתכל, בואו ניקח את הדוגמה של שנון וויבלט, שהיא בדיוק פונקציות חסומות סרט, אז אם אני מצייר איך נראה, למשל, איזשהו VJ, הוא נראה ככה. זה VJ. בואו נצייר רק את הצד החיובי של התדר. ככה נראה VJ, נכון? בעצם זה הסופורט של כל הפונקציות, כל התמרות פוריה של הפונקציות שיכולות לחיות ב-VJ, נכון? בסדר? וככה נראה VJ, בעצם כל המרחב הזה זה VJ פלוס אחד, נכון? בסדר? כל מה שנמצא כאן, באזור הזה, מה זה? זה WJ, נכון? בסדר? זאת דוגמה ספציפית שנתתי לכם עם שנון וויבלט, נכון? שבעצם ששם לפונקציות פי ופסי יש, הם פשוט פונקציות מדרגה במישור התדר, נכון? אז זאת דוגמה טובה להמחשה, אבל לא בהכרח כל פונקציית וויבלט וכל סקיילינג פונקשן צריכה להיות כזאת. ואז אם אנחנו נסתכל על VJ פלוס 2, זה יהיה המרחב הזה, נכון? כל זה VJ פלוס 2, נכון? ואז האזור הזה, בעצם מה הוא מייצג? WJ פלוס 1, נכון? בסדר, אז אתם רואים ש-VJ אחראי על approximation, נכון? על איזשהו קירוב במקרה הזה band limited approximation, נכון? והקביעה של J קובעת כמה bandwidths אנחנו רוצים לכלול בתוכו approximation, וכל פעם שאנחנו מוסיפים WJ הבא, אנחנו מוסיפים עוד פס של תדרים גבוהים לדיטל שלנו, נכון? אז אם בסיגנל שיש משהו מאוד מאוד, איזה שהם פיצ'רס מאוד מאוד דקים, אנחנו צריכים מקדמים מ-WJ's בעצם רחוקים, גבוהים, כדי לתאר אותם בצורה נאמנה, נכון? בסדר, ושוב, כמובן, זה רק מקרה מאוד כמעט טריוויאלי של וויבלט. באופן כללי, הפונקציה פי במישור התדר יכולה להיראות ככה, נכון? משהו כזה, בדרך כלל, משהו שדוח. אבל תמיד פונקציה, בעצם בסיס של VJ פלוס 1, תמיד ייראה, כן, אני מתעלם שנייה מהנרמול, כדי שיהיה לי יותר נוח לצייר, זה VJ פלוס 1, נכון? תמיד יש את היחס הזה בגלל ה-2-scale property, נכון? בסדר, הפונקציה הזאת, ככל שאני עולה ברזולוציה, נמתחת פי 2, נכון? ואז מה שנשאר בעצם בין שתי הפונקציות האלה, תחשבו על זה בצורה ציורית כעל WJ, נכון? שוב, יש פה איזשהם פונקציות פסי שפורסות את ה-W. בסדר?
ולמקדמים האלה אנחנו קראנו את מערת וייבלט של הפונקציה F. מה שאנחנו ראינו עוד, כן, מה שאנחנו ראינו עוד בשיעור שעבר, שיש יחס מאוד פשוט בין המקדמים. אם אנחנו מתחילים מאלפא, בואו ניקח אלפא ג'יי, אין? בסדר? אנחנו, כן, אנחנו קראנו, אנחנו סימנו, אם אתם זוכרים, ב-H, בסדרה H וסדרה G, שתי סדרות, זה בעצם זה ייצוג של, של פי ופסי באמצעות הפונקציות פי של שני T, נכון? זוכרים? סימנו את זה, כן, רק כדי לשמור על אותו סימון. אמרנו שפי, בואו נכתוב את זה כאן, פי של T, כן, בגלל שהוא שייך ל-V1, נכון? אנחנו יכולים לכתוב אותו כסכום על N, HN, כן, סימנו את זה בתור HN בר, פי שני T מינוס N, נכון? ובדיוק באותה צורה, פסי של T ששייכת ל-W0, נכון? שהוא סאבסט של V1, לכן אני יכול גם את פסי לכתוב כאיזושהי סופרפוזיציה, איזושהי קומבינציה ליניארית של פי 1N, נכון? מה שכתוב פה, כן, עד כדי 1 חלקי שורש 2, זה פי של 1N, בעצם פיים שפורסים את V1. נכון? אז גם פה אני כותב GN בר, פי שני T מינוס N. בסדר? ואז מה שאנחנו ראינו, כשאנחנו הסתכלנו על מכפלות פנימיות, נכון, על המקדמים שכתובים שם, אנחנו ראינו בעצם שהיחסים האלה מאפשרים לנו לכתוב את אלפא N, J, בואו אני כבר אצייר את זה כתרחים זרימה, נכון, את האלגברה אנחנו ראינו בשיעור שעבר, אנחנו ראינו שאפשר לקבל את אלפא, אלפא J מינוס 1 N, מאלפא J N, כלומר מסקאלה יותר גבוהה, מרזולוציה יותר עדינה, על ידי כך שאנחנו מסננים אותם עם H מינוס N, וכן, ומורידים להם קצב פי 2. וכך אנחנו מקבלים את אלפא J מינוס 1 N, וכדי לקבל בטא אנחנו עושים אותו דבר, רק סינון עם G מינוס N, והקשר בין H בר ל-H ובין G בר ל-H, ל-G זה רק נרמול של שורש 2. כן. לא, מה זה אומר שני T? זה אומר שהפונקציה יותר צרה בזמן, נכון? אז היא יותר רחבה בתדר, בסדר? כלומר, VI פלוס 1, יש בו פיצ'רים יותר צרים, נכון? יותר קטנים. זה אומר שאתה צריך פי 2 יותר תדרים כדי לתאר אותם. בסדר? והיחס הוא בעצם זה איזשהם צעדים אקספוננציאליים. כל הזמן אנחנו מכפילים תדר, נכון? אז לכן, ככל שאנחנו עולים בדיטל, אנחנו פורסים פי 2 יותר תדר, נכון? ומאבדים פי 2 רזולוציה בזמן. אז לכן הריצוף של המרחב המשולב של זמן ותדר היה בעצם מאוד שונה ממה שקיבלנו בשורט טיים פוריר טרנספורם. בסדר? אז ככה אנחנו מקבלים קשר בין מקדמים, בין סקאלה גבוהה לסקאלה יותר נמוכה הבאה. בסדר? בעצם ככה מקדמים של אפרוקסימציה בסקאלה J, אנחנו מקבלים מקדמים של אפרוקסימציה ודיטל בסקאלה ברמת רזולוציה יותר נמוכה, נכון? וכמובן אנחנו אחרי זה מפעילים את הקשר הזה היררכית, גם לאלפא J מינוס 1 אנחנו מעבירים אותו דרך פילטר בנק כזה, בסדר? ואז מקבלים אלפא J מינוס 2 N ובטא J מינוס 2. ומה שאנחנו שומרים, אנחנו לא שומרים את האלפות, אלא בעצם אלפות רק בסוף של התהליך, נכון? אז אנחנו מקבלים, אנחנו מחליטים מתי אנחנו עוצרים, למשל כש-J מגיע לאפס, ואז אנחנו שומרים את האלפא מקדמי אפרוקסימציה ברמת רזולוציה הכי נמוכה שבחרנו, ואת כל מקדמי הדיטלס שקיבלנו עד לנקודה הזאת. בסדר, בואו נצייר את זה ציורית, זה אלפא JN. אני אצייר את זה ככה, בסדר? אבל ברור למה הכוונה. בסדר? זה יהיה ככה, כן? זה אלפא JN. אנחנו מקבלים פה בטא J מינוס 1 N, ואלפא J מינוס 1 N. זה עובר עוד פעם פירוק כזה.
alpha j minus 2 n beta j minus 2 n alpha j minus 3 n beta j minus 3 n וכך הלאה, עד שאנחנו, למשל, בואו נגיד שאנחנו פה החלטנו לעצור. אז אלה יהיו מקדמי האפרוקסימיישן שלי, מקדמי דיטל בסקאלה הכי גסה, מקדמי דיטל בסקאלה הבאה, מקדמי דיטל בסקאלה הכי גבוהה. בסדר? וכל זה, זה וייבלט טרנספורם. בעצם כשאנחנו מבצעים החמרת וייבלט, אנחנו צריכים את H ו-G? כן, כמובן. אין צורך נגיד ב-B, בסדר, משהו? בדיוק, זה בעצם, זאת האובסרבציה, אני חושב, אולי אחת מהחשובות, כי זאת הדרך אולי הכי פרקטית לבנות וייבלס. אנחנו כרגע עוד לא אמרנו איך אנחנו בדיוק בוחרים את המקדמים של המסנן הזה. בסדר, אז אני אראה לכם היום דרך מאוד פשוטה לעשות את זה. זה מה שבעצם מה שנקרא דובשי וייבלס. זה מה שזאת בעצם אחת מהתרומות אולי המשמעותיות של אינגריד דובשי לתחום הזה. כמובן, יש לה הרבה תרומות אחרות, אבל זאת הייתה די פריצת דרך בעצם. כי אנשים ניסו בהתחלה לבנות משפחות פונקציות ברצף, ואחרי זה לקרב אותם על ידי שהם מסננים, לאו דווקא מסנני FIR, לאו דווקא מסננים עם פאזה ליניארית, ובעצם מה שדובשי אמרה, היא אמרה, בואו נעשה הפוך. אנחנו נטיל איזשהו סט של תנאים על הסדרות האלה, למשל אנחנו רוצים שהסדרה הזאת תהיה מסנן פיר, ונראה איזה פונקציות וייבלט אנחנו מקבלים. אנחנו כמובן נטיל כל מיני תנאים כדי שהמשפחה הזאת תהיה טובה לייצוג של איזושהי מחלקה של פונקציות, למשל, איזשהם תנאי חלקות. בסדר? אז זאת גישה כמובן הנדסית הרבה יותר הגיונית ובריאה ויותר קל לבנות ככה וייבלט. בסדר? אז אני אראה לכם ככה, בלי כל הפרטים, אבל עם רוב הפרטים, איך לבנות וייבלט של דובשי. בסדר, אז בינתיים אנחנו פשוט זוכרים שיש לכל פונקציות פי ופסי, או בעצם מספיק לנו לדעת את פונקציה פי, או להפך את פונקציית פסי, יש לנו סדרה H וסדרה G. בסדר, שמתאימה להם. בסדר, שפשוט נובעת מפה, מהיחס הזה. בסדר? אז רק מה שאני רציתי עוד להזכיר לכם מהשיעור שעבר, שאנחנו את תרשים הזרימה הזה אנחנו יכולים לקשר לייצוג במרחב משולב של זמן ותדר, נכון? כמו שעשינו במקרה של short time Fourier transform. במקרה של short time Fourier transform, הכלי שלנו כדי ליצור פונקציות בסיס היה הזזה ומודולציה, נכון? ואז הזזה, בעצם כתוצאה מהזזה כתוצאה ממודולציה קיבלנו frequency bins שונים, כמו ב-FFT, והזזה פשוט אפשרה לנו להזיז את החלון ממקום למקום, ובכל נקודה בזמן לקבל איזושהי דגימה אחידה של ציר התדר למלבנים בגודל שווה, ברוחב שווה. בסדר? אז ככה ריצפנו את מרחב זמן תדר. במקרה של וייבלט, בואו נסתכל מה אנחנו מקבלים. בואו נתחיל מאלפא JN. בסדר? אלפא JN זה אומר שיש לנו, כשאנחנו מטילים את הפונקציה על הבסיס φj, נכון? כי alpha jn מתאים להטלה על φj. יש לנו את כל הרזולוציה הזמנית, נכון? ויש לנו את כל התוכן התדרי. בסדר? אבל אין לנו הבחנה בין תדרים שונים. בעצם זה אומר שמקדם אחד, כל התוכן התדרי נופל לתוך מקדם אחד. בסדר? אז גם אם הפונקציה היא לא חסומת סרט, אני אצייר לה איזשהו bandwidth אפקטיבי, איזשהו support אפקטיבי בתדר. כן, נגיד, לא יודע, עד שהיא יורדת ל-50% מהאנרגיה שלה. בעצם, בקו הזה הפונקציה, נגיד, פורסת את רוב האנרגיה בתדר. בסדר? כן. התלה זה מה שכתוב פה. התלה זה מכפלה פנימית. בסדר? זה שאני יכול לבצע את ההתלה הזאת על ידי סינון, זה בעצם, זה רק עוזר לנו למימוש. בסדר? אז כל, בעצם, כל מלבן כזה מתאים למקדם אלפא, בואו ניקח J שווה ל-3 לצורך דוגמה, בסדר? אז זה מקדם אלפא 3, 0, זה מקדם הבא אלפא 3, 1, מקדם הבא אלפא 3, 2, אלפא
3, 3, אלפא 3, 4, אלפא 3, 5, אלפא 3, 6, ובואו נעצור באלפא 3, 7. בסדר, אלה המקדמים שלנו. בסדר, זה הזמן, נגיד, הוא מקוונטד ביחידות של יחידת זמן אחת, של שנייה, כן? בעצם זה ה-N הזה. בסדר? עוד פעם, ברור מה אני ציירתי פה? ציירתי פה איזשהו ספורט אפקטיבי לפונקציה FJN. בסדר? וההטלה של הפונקציה, בעצם של פונקציית הבסיס הזאת, על הפונקציה שלי F, בעצם לוקחת איזשהו מלבן כזה מייצוג משולב של הפונקציה בזמן ובתדר. בסדר? אז בעצם המקדם הזה מכיל את כל התדרים, והוא מוגבל לאיזשהו חלון זמן מאוד קטן, נכון? כי תזכרו, אני מסתכל על J שווה ל-3, נכון? הפונקציות הן קצרות בזמן. אנחנו מדברים על details גבוהים, נכון? אז בגלל two-scale relation שכבר מחקתי, אנחנו מדברים על support הכי קצר, נכון? גם אם הפונקציה יש לו support אינסופי, support אפקטיבי הכי קצר. בסדר? עכשיו, מה אנחנו עושים במעבר ראשון דרך הפילטר בנק? אנחנו, בעצם תחשבו שהמסנן הזה שציירתי זה איזשהו מסנן low pass, נכון? הוא חוצה את התדרים, נכון? אני מחלק את כל התדר שהיה לי, כל הסופורט האפקטיבי הזה של פונקציות פי 3, נכון? אני מחלק אותו לתדרים נמוכים, approximation, שהמקדמים שמתאימים להם זה alpha j מינוס 1, או alpha 2 בדוגמה שלנו, ודיטל, שזה החצי העליון, נכון? זה בטא 2, בסדר? ואני מעט את הקצב פי 2, נכון? כיוון שחתכתי פי 2 את התדר, אין לי יותר סיבה להתגום בקצב המקורי, נכון? אז מה שאני אעשה, כן, אני אצייר על הציור הזה, או שבעצם לא, בואו נעתיק את הציור, נצייר את זה כאן. בסדר, אז חציתי את התדר, ועכשיו אני גם הכפלתי את צעד הדגימה. כלומר, קצב הדגימה קטן פי 2. בסדר? אז המקדמים, בואו תעזרו לי, המקדמים למטה מהם? מה זה? אלפא? אלפא 2, 0. אלפא 2, 1. אלפא 2, 2. ואלפא 2, 3, נכון? ומה יש לנו פה? בטא 2, 0. בטא 2, 1, בטא 2, 2, ובטא 2, 3, נכון? בסדר? עכשיו הראשון, אתה מוגבל סרט עד למעלה? לא באמת מוגבל סרט, לא חייב להיות מוגבל סרט. אבל בחרת, הגעת עד למעלה. יש איזושהי פונקציה פי, בואו נצייר אותה באופן ציורי, זה פונקציה פי, נכון? זה פונקציה פי 3. נכון? שהיא פי של 2 בגובה 3t, נכון? וכל הזזות שלה, נכון? אז זאת פונקציה צרה, ובתדר היא פונקציה רחבה, נכון? היא נראית ככה. בסדר? עכשיו אני מסתכל פה על פונקציה ספציפית לאלפות האלה, זה פי 2, נכון? פי 2n, נכון? במקרה זה פי 2, 0. לא משנה שלא ציירתי את זה סביב ה-0. והפונקציה הזאת פי 2, היא פי 2 יותר רחבה בזמן, נכון? לכן המלבן הזה פי 2 יותר רחב, והיא פי 2 יותר קצרה בתדר. לכן המלבן הזה פי 2 יותר קצר בתדר. השטח שלו נשמר אותו דבר, נכון? זה עיקרון אייזנברג. בסדר? זאת הרזולוציה שלנו. זה בעצם, זה מכפלת רזולוציות בזמן ובתדר. המכפלה הזאת קבועה, נכון? היא קבועה והיא תלויה רק בפי ובפסי. בסדר? ומה שמצויר פה, כמובן, זאת הפונקציה פסי, שזה הגרסת הייפס של פי. בסדר? זה המשלים האורתוגונלי שלה. מה שנתן לך את הבטא. זה מה שנתן לי את הבטא, בדיוק. בסדר? ובזמן היא באותו רוחב הפסאי כמו... כן, נכון, כי זה פסאי 2. בסדר? זה אותה רמת דיטלס כמו פי 2. בסדר? בואו נתקדם. בואו ננסה להעתיק את הציור הזה,
נעשה עוד פעם את החלוקה הזאת. עכשיו, את הבטות האלה אנחנו לא נוגעים בהם יותר, נכון? אז בואו נשאיר את הבטות. אז אלה בטא 2, 0, בטא 2, 1, בטא 2, 2, בטא 2, 3. ומה אנחנו עושים עם האלפות? אנחנו עוד פעם עוברים דרך מערכת של בנק מסננים, נכון? אז את זה אנחנו עוד פעם חוצים רק מה שמיוצג על ידי אלפות, נכון? בעצם החצי הזה של התדר, אנחנו חוצים לשתיים, כן? כי לא עושים details לדיטלס, או לא עושים אפרוקסימציה לדיטלס, לפחות לא בציור שעשינו, נכון? לא בבנייה שעשינו. קיימות בניות אחרות, כמו למשל מה שנקרא wavelet packet, שזה בסיס יותר גדול מבסיס אורתוגונלי. למה לא מעניין לך בכך מה קורה בגבולים? לא, שוב, זה בעצם, אלה הדיטלס. לאפרוקסימיישן אני עוד פעם עושה חלוקה לדיטלס יותר גסים, ולאפרוקסימיישן יותר גס, נכון? זה היה הפלואו שלי. לכן אני נוגע כל פעם רק באלפא. לא, קודם כל אני רציתי לבנות וייבלט אורתוגונלי, נכון? זה מבטיח לנו אורתוגונליות. החלוקה הזאת של, בעצם הכתיבה הזאת של VJ פלוס WJ פלוס WJ פלוס 1. יש לי רק V1 והרבה W, נכון? ובעצם החלוקה הזאת, מתי אני גומר את החלוקה, בעצם אומרת לי באיזה רמת אפרוקסימיישן לעצור, נכון? אולי זה לא כל כך מוצלח שהתחלתי פה עם J. ה-J בעצם בכתיבה הזאת זה מה שקיבלתי כאן. בסדר? ושוב, זו אחת מהבניות, כן? זאת בנייה מאוד נפוצה, כי מתקבל בסוף כתוצאה בסיס אורתוגונלי. בסדר? טרנספורמציה סיבוב, למעשה. בסדר? אז לאלפות אני עושה עוד פעם חצייה של התדר, ואתה של זמן פי שתיים. בסדר? אז מה שקיבלתי פה, בואו תעזרו לי, מה קיבלתי פה? זה אלפא, לא שלוש, אלפא אחד, נכון? אלפא אחד אפס, אלפא אחד אחד, וזה? בטא איזה? בטא אחד אפס, נכון? וזה בטא אחד אחד. בסדר? זה מה שנפלט לנו מהנקודה הזאת, נכון? בסדר, לקחתי J שווה לשלוש בדוגמה. ועכשיו בואו נעשה את זה עוד פעם. אנחנו עוד פעם נוגעים רק באלפא. זה T וזה אומגה. אומגה או כסי, הייתי צריך לכתוב כסי. למה אני כותב? אומגה זה תדר רציף עדיין. בסדר, זה כמובן, זה תדר רציף, זה כסי. אז אלה הבטות. זה בטא 3, 0, בטא 3, 1, בטא 3. לא, לא, למה שלוש? שתיים, כמובן, תודה. כן, כן, זה בטא שתיים. זה בטא אחד אפס, בטא אחד אחד, ועכשיו את האלפות, עוד פעם, אני חוצה את התדר פי שתיים, מעט את הזמן פי שתיים, ופה אני אקבל בטא אפס אפס, וזה אלפא אפס אפס. בסדר? אז בעצם זה הריצוף שעושה לי התמרת וייבלט כזאת עם שלוש רמות בהיררכיה. בסדר? אז האפרוקסימיישן שלי זה רבע מהתדר, נכון? כמובן, התדרים הכי נמוכים. אחרי זה יש לי עוד פס כזה של תדרים נוספים, זה הדיטלס ברמה ראשונה. חצי מהתדר, פס תדר הבא, זה דיטלס ברמה שנייה, ועוד חצי מהתדר, דיטלס ברמה הבאה. נכון? כן. זה אגב, זה שמינית. בהתחלה זה שמינית, לא רבע. כן. פה הרצוף נעשה לפי מכפלות של שתיים. עכשיו, נניח באות אקוסטי או בכלל, אם אנחנו רוצים לחלק את פסי התדר למכפלות של עשר, אז יהיה לנו עשר ענפים במקרה שלנו? כן. ויש איזה שימושים למשהו מהסגנון הזה? עשר זה אולי מוגזם. עשר זה מוגזם. עושים רצוף של שתיים. בדרך כלל עושים רצוף של שתיים, אבל שוב, זה לא מספר קדוש. אפשר לעשות את זה עם מספרים אחרים. אפשר לעשות את המספר הזה גם רציף. זה מה שנקרא Continuous Wave Transform. בסדר?
בסדר, השתיים הזה לא חייב להיות איזשהו מספר. אפשר לכתוב שם A. A גדול מ-0. בסדר? אז עצרנו בנקודה הזאת. האם יש שאלות? אני אראה לכם אחרי זה איך להכליל את זה לתמונות, כן? אולי אפילו... אולי אפילו נתחיל מזה דווקא. בואו נראה. שאלות? זה שאלות, אבל לא שלכם. אז אתם רואים, זה ריצוף אחר, מאוד שונה ממה שהיה לנו בשורטיים פרי הטרנספורם, והוא עדיף גם בהרבה מובנים, כי הוא נותן לנו רזולוציית תדר יחסית, ולא אבסולוטי, נכון? וזה בדרך כלל מה שאנחנו נרצה, כי בתדרים נמוכים בדרך כלל, למשל, אם מדובר באותות הרמוניים לפחות, באיזה שהם אותות כמו אותות אקוסטיים, אז אנחנו כן רוצים יותר רזולוציה אבסולוטית בתדרים נמוכים, פחות רזולוציה אבסולוטית בתדרים גבוהים, אבל יותר רזולוציית זמן בתדרים גבוהים. בסדר? טוב, אז מה שאני רוצה עוד להראות לכם עוד כמה דברים אלגבריים פשוטים. כן, קודם כל, כמה דברים אלגבריים שלא הספקנו לסיים אותם בשיעור שעבר. קודם כל, איך עושים סינתזה? כן, בעצם, איך הופכים את ההתמרה, נכון? זה שאנחנו קיבלנו התמרה אורתוגונלית, בעצם זה אומר שאנחנו צריכים עכשיו לעשות טרנספוז למטריצה הזאת. בסדר? כי התמרה אורתוגונלית זה טרנספורמציה סיבוב. ואחרי זה, על קשר בין H ל-G. מה שאני רוצה לראות לכם, שאנחנו נקבל תנאי CQF למעשה. בעצם תנאי CQF זה תנאי שהוא מתאים להטלה על בסיס אורתוגונלי. בסדר, בעצם באמצעות CQF פילטר בנק אפשר לממש הטלה על בסיס אורתוגונלי, ויהיו לנו עוד תנאים שאנחנו נרצה להטיל על הסדרות. בסדר, אז בואו נסתכל על סינתזה. כן, כמו שאנחנו כתבנו יחס בין פי, בעצם אנחנו כתבנו ביטוי של פי במונחים של פי שני T, נכון? ופסי באמצעות פי שני T, אז עכשיו אני רוצה לעשות את זה בכיוון הפוך, כי אני רוצה בעצם להסתכל על הפיכה של ההתמרה. אז בואו ניקח פי שני T. בסדר, עכשיו אני מתחיל מפי שני T. זאת פונקציה ב-V1, נכון? מסכימים? ומה זה V1? מה זה V1? אני מתחיל מפי שני T. אתם זוכרים, לפני זה אני התחלתי מפי של T, וכתבתי את זה כקומבינציה ליניארית של הזזות של פי שני T, נכון? עכשיו אני מתחיל מפי שני T. איך אני רוצה לכתוב אותה? פי שני T זה פונקציה ב-V1. מה זה V1? בדיוק. זה V0 פלוס W0, נכון? זה שני סאבספייסס אורתוגונליים שלו, נכון? שמשלימים אחד את השני. אז בעצם את פי שני T אני יכול לכתוב כקומבינציה ליניארית של פיים ושל פסיים, נכון? כי המרחב הזה נפרס על ידי הזזות של פי, המרחב הזה נפרס על ידי הזזות של פסי, נכון? אז בואו נקרא למקדמים. למקדמים, איך קראתי להם? למשל Q, Q bar, K. כן, נסתכל קודם כל על V0, כן? פי, T מינוס K, פלוס סכום, K רץ על Z, בואו נקרא למקדמים השניים K bar, R bar, K, פסי, T מינוס K. בסדר? סדרה של מקדמים. בסדר, קיימים מקדמים כאלה, מקדמים על איזה קורדינטות
של של הפונקציה פי שני טי בשני הבסיסים האלה, נכון? והייצוג מדויק. הוא גם מדויק, הוא גם יחיד, כן, נכון? במקרה הזה פשוט אפשר לקבל את המקדמים על ידי הטלה של פי שני טי על על הפונקציות האלה, כי זה בסיס אורתוגונלי. בסדר? אז מה שאנחנו נקבל, פי, בואו ניקח פי i פלוס 1 n של t. כן, מה זה פי i, בואו ניקח פי i פלוס 1 n, מה זה פי i פלוס 1 n של t? זה שורש 2 בגובה i פלוס 1, נכון? פי 2 בגובה i פלוס 1 t מינוס n, נכון? זאת הייתה הגדרה. בסדר? עכשיו, אני אכתוב את זה בצורה מוזרה, זה יהיה שורש 2i ועוד 1, פי, 2, כפול 2 בגובה i, t, מינוס n חלקי 2. בסדר? ועכשיו, כן, בואו נקרא לזה t prime, ונציב בתוך הנוסחה הזאת. בסדר? אז מה שאני אקבל זה שורש שני i ועוד 1, סכום, k רץ על השלימים, qk, פי. שוב, בעצם שימו לב, לזה אני קורא t prime. בסדר, זה t prime ואני מציב, אני מציב את המשתנה t prime למה שכתוב פה, נכון? אז מה שכתוב פה זה t prime, נכון? זה 2 בגובה i, t. מינוס n חצי מינוס k. בסדר? בואו נכתוב את זה כסכום אחד, זה על אותו k. פלוס rk בר פסי 2 בגובה i t מינוס n חצי מינוס k. בסדר? בסך הכל הצבתי את הנוסחה הזאת, או אם אתם רוצים את הביטוי הזה לתוך הנוסחה הזאת. בסדר, אז בואו את השורש 2 בגובה i פלוס 1, אנחנו כבר עשינו דבר מאוד דומה. נכתוב את זה כשורש 2, ונכניס את השורש 2 הזה למקדם. בסדר, אז אני אכתוב עוד פעם סכום על k. זה יהיה שורש 2 qk בר, שלזה נקרא qk, כפול שורש 2 בגובה i, פי. 2i, תנו לי לעשות עוד דבר אחד, לא, נעשה את זה בשני שלבים, בסדר? 2 בגובה i, t, מינוס n חצי פלוס k, פלוס שורש 2 rk בר, שלזה נקרא rk, שורש 2 בגובה i, פסי, 2 בגובה i, t, מינוס n חצי פלוס k. בסדר, מה אנחנו רואים פה? מה זה הדבר הזה? כן, בואו לזה נקרא m. בסדר, לזה נקרא m. פשוט n פלוס 2k שווה ל-2m. בסדר? אז מה שאנחנו נקבל זה יהיה פי im בנקודה t, וזה יהיה פסי im בנקודה t, נכון? בסדר, כן, בואו נכתוב את זה. סופית, סכום על m. q, עכשיו, בעצם אם k, כן, k שווה ל... k
כן, למה שווה K? N, כן, N זה משהו שנתון לנו, נכון? אז K שווה ל... K שווה ל... לא, זה יוצא בסדר, נכון? K שווה ל... M מינוס N חצי, נכון? כן, זה A מינוס... M מינוס N חצי. פי איי אם טי פלוס אר אם מינוס אין חצי סי איי אם טי. בסדר, אז אם אני שואל אתכם למה שווה אלפא איי פלוס אחד אין, מה זה אלפא איי פלוס אחד אין? זה הטלה של F על הפונקציה הזאת, נכון? מכפלה פנימית. אז זה מכפלה פנימית של F עם פי I פלוס 1 N. בסדר, אז בואו נציב את הנוסחה הזאת לתוך המכפלה הפנימית. נשתמש בליניאריות, נכון? אז מה שנקבל זה סכום. אני כבר מכניס ישר את המכפלה הפנימית לתוך הסכום. M רץ על השלמים. בואו נכתוב את זה כשני סכומים, בסדר? זה Q M מינוס N חצי. מכפלה פנימית של F עם פי איי אם, איך אנחנו קוראים לה? טוב, בואו נכתוב את זה בשביל שלמים. F פי איי אם פלוס R M מינוס N חצי F פסי איי אם, נכון? בסדר, לזה איך אנחנו קראנו? זה אלפא איי אם וזה? זה בטא איי, נכון? אז קיבלנו סכום על M. בואו נכתוב את זה כ-Q. Q מינוס N חצי מינוס M. אלפא איי אם. בסדר? פלוס סכום על M R מינוס N חצי מינוס M בטא M. מה בעצם, מה כתוב פה? מה זה הפעולה הזאת? קודם כל, כן, זה לעשות קונבולוציה, נכון? עם הסדרה המשוקפת Q מינוס, נכון? וזה כמובן R מינוס, מינוס N. ומה לעשות? לעשות expansion, נכון? להגדיל את קצב הדגימה פי 2. בסדר? אז בעצם מה שאני יכול לעשות זה לתאר את זה ככה. זה אלפא IN ובטא IN. אני קודם כל מגדיל להם קצב פי 2. עושה להם סינון. לאלפא אני עושה סינון עם Q מינוס N. ולזה ל-R מינוס N, וכתוב פה סכום, נכון? אני מסכם. והתוצאה היא מה? Alpha I פלוס 1 N, נכון? בסדר? אז בעצם מה שקיבלנו שכדי לעשות את מראה הפוכה, יש לנו בנק של סינתזה, נכון? לפני זה היה לנו בנק של אנליזה, עכשיו יש לנו בנק של סינתזה. גם בנק של סינתזה אנחנו נפעיל בצורה היררכית, נכון? בדיוק כמו שהפעלנו את הבנק של אנליזה. בסדר? בסוף אנחנו רוצים לקבל את אלפא, בעצם אלפא בסקאלה הכי עדינה, נכון? אז אם אנחנו הפעלנו, כן, בואו נצייר את זה כאן, אני אצייר נגיד אלפא, בואו נצייר אלפא 3, נגיד, אלפא 3N, עובר דרך, אני אצייר את הבנק של האנליזה ככה, בסדר? אלפא N2, בטא N2, אלפא N1, בטא N1, אלפא N0,
בטא אין אפס, נכון? זאת הייתה אנליזה. בסדר? עכשיו, אני הופך את הפעולה של המערכת הזאת, כן? תרשו לי, אפשר למחוק פה, נכון? בסדר? אז זאת הייתה אנליזה, זאת הייתה מערכת של אנליזה. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים אלפא אפס ובטא אפס. שמים אותם במערכת שציירתי פה, במערכת סינתזה. ומה מקבלים? מה מקבלים? אלפא 1n, נכון? בסדר, אנחנו עולים מ-approximation ו-detail ב-vi ו-wi, אנחנו מקבלים approximation ב-vi פלוס 1. נכון? לא מופתיע. בסדר? לזה אנחנו מחברים את בטא 1, נכון? ומה מקבלים מזה? מה מקבלים? אלפא 2, נכון? לזה מחברים את בטא 2. ומקבלים אלפא 3, נכון? שזה בדיוק הכניסה. בסדר, אז מה שציירתי בכחול זה סינתזה. בסדר, אז כמו שהיה לנו מקודם בפילטר בנקס, אנחנו ראינו שלמעשה כל הבנקים, גם הבנק של אנליזה וגם הבנק של סינתזה, כל המסלינים שלהם מוגדרים על ידי סדרה אחת, שזה סדרה H למשל, נכון? H0 קראנו לזה. ובעצם כל השאר זה נגזרות מהסדרה הזאת, אז אנחנו נראה שגם פה זה יהיה אותו דבר. בעצם הסקלינג פונקשן, או אפשר להתחיל מהוויבלט דווקא, הסקלינג פונקשן תקבע לנו את כל הסדרות. אז אני אראה לכם את זה על H ועל G, אבל בקלות אפשר לעשות את זה גם ל-R ול-Q. בסדר? בסדר, שאלות? לא, הם לא אותו דבר, אבל יש ביניהם קשר חד-חד ערכי. כמו שראינו במקרה של CQF filters, filter banks. שאלות? לא, יש לנו סדרה H וסדרה G בבנק של אנליזה, ויש לנו סדרה R, או סדרה Q וסדרה R בבנק של סינתזה, נכון? אז אתה זוכר שכשדיברנו למשל על CQF filter banks, אמרנו שאנחנו נגדיר את זה, וכל שאר הסדרות יהיו בעצם פועל יוצא. אז אנחנו נעשה אותו דבר גם פה. והבנק הזה יהיה קשור, או הסדרה הזאת תהיה קשורה לפונקציה פי. בעצם אפשר יהיה לחשב את הפונקציה פי מ-HN, או להפך, לחשב את HN מ-פי. בסדר? עכשיו, עוד דבר אחד שאני רוצה, לפחות בואו נתחיל לעשות את זה לפני הפסקה, אני רוצה לדבר על הקשר בין המקדמים של H ו-G. בסדר? אז בואו נתחיל מקשר ראשון. קודם כל בואו נשתמש באורתונורמליות ו-two-scale relation של פי. כן, אז בואו נכתוב קודם כל פי-איי-אם של T שווה לסכום. כן, סכום נגיד על N. H n minus 2 m
לפי i פלוס 1 empty, נכון? בסדר, זה מה ש... זה כל הקשרים שאנחנו השתמשנו בהם בשיעור שעבר כדי לקבל את הקשרים בכיוון הזה, נכון? באנליזה. ואני רוצה גם להשתמש בעובדה ש פי, כן, נגיד פי איי קיי, כן, מכפלה פנימית של פי איי קיי ופי איי אל, מה אני יכול להגיד על המכפלה הזאת? דלתא קיי אל, נכון? בסדר, בגלל אורתונורמליות. בסדר? אז בואו נציב את פי איי מהנוסחה הזאת. בסדר? בואו נכתוב את זה, בואו נכתוב את זה כשני סכומים, בסדר? אז אינדקס אחד, ניקח אינדקס נגיד n, בואו ניקח אינדקס n ו-m, אינדקס של הסכום, ופה במקום m נציב פעם k ופעם l. בסדר? אז זה יהיה hn מינוס שני k, hm מינוס שני l, נכון? מכפלה פנימית של פי i פלוס 1, במקום m יש לנו את k, פי i פלוס 1, במקום m יש לנו l, נכון? ומה אני יכול להגיד על המכפלה הפנימית הזאת? גם דלתא קייל, נכון? בסדר, אז בעצם... מה, בעצם אין לי יותר סכום כפול, נכון? נכון, בעצם כש... כן, כשקי... אני צריך להסתכל על המקרה שבו k שווה ל... k שווה ל... ל-l, נכון? לא, מה כתבתי? לא, זה זה. כמובן זה לא נכון, זה n. זה n, נכון? כמובן, איך זה יכול להיות לא תלוי באינדקס של הסכימה? זה שטויות, נכון? זה לא k, זה צריך להיות n, וזה צריך להיות m, נכון? אחרת לא יכול להיות ש... כן, הסכום, האינדקס הזה כמובן הוא אינדקס הסכימה, נכון? אנחנו מסתכלים על כל הזזות של פי. בסדר? וכמובן, הדלתא הזאת צריכה להיות תלויה באינדקס הסכימה, כן, אחרת לא עשינו כלום. אז בצורה כזאת, הסכום הזה הופך לסכום בודד, נכון? m שווה ל-n. אז את מי אתם אוהבים יותר, את m או את n? בואו נשאיר את n. בסדר, אז זה h, n מינוס שני k, h, m מינוס שני l. בסדר? כן, כמובן, n מינוס שני. בסדר? עכשיו, מה כתוב פה? מה זה הביטוי הזה? זה מכפלה פנימית של שתי סדרות, נכון? או בעצם הזזה של שתי הזזות של אותה סדרה, נכון? זה מכפלה פנימית ב-L2 קטנה, נכון? זה HN מינוס שני K, HN מינוס שני L, נכון? והדבר הזה צריך להיות שווה לדלתא KL. בסדר? אז קודם כל, מזה אני משיג שתי מסקנות. מסקנה ראשונה, כש-K שווה ל-L, בואו ניקח אותם שווה ל-0. בואו נניח K שווה ל-L שווה ל-0. כן, למעשה מספיק לקחת לי, נגיד, K שווה ל-L שווה ל-0 ו-K כלשהי, נכון? פשוט לא משנה מה הטרנסלציה. כש-K שווה ל-L שווה ל-0, מה אני מקבל? מכפלה פנימית של HN עם HN. שזה מה זה בעצם? זה נורמת L2 בריבוע, נכון? זה HN
L2 בריבוע שווה ל-1, נכון? בסדר? ומסקנה נוספת? כי זה כי עבור K שווה ל-L יש לי פה 1, נכון? ומה עוד מסקנה? ש-HN אורתוגונלית ל-HN מינוס 2K לכל K שלם, נכון? כלומר, הסדרה אורתוגונלית לאזזות זוגיות של עצמה. בסדר? בסדר? כשמכפלה פנימית שווה ל-0, זה אומר שהסדרות אורתוגונליות, נכון? בסדר? של 2, כי זה 2K, 2. בסדר? טוב, בואו נעשה הפסקה, נעשה אותו דבר אחרי הפסקה גם עבור פסי וכתוצאה לסדרה G. טוב. כן, אז מה שראינו לפני הפסקה זה ש... יש לנו את הקשר הזה, בעצם את האורתוגונליות של הזזות זוגיות של H, נכון? בואו נסתכל, בואו נעשה אותו דבר עבור... פסי, בסדר? בואו נעשה את זה גם כן, במה שעשינו עד עכשיו, פסי IM של T שווה לסכום N רץ על Z, G N מינוס 2M, פי I פלוס 1 NT, נכון? זה בדיוק קשר שכתוב פה, רק בצד שמאל יש לי את פסי, ובצד ימין יש לנו את ה-G במקום ה-H'ים. ואני אכתוב דלטה KL, כן, עוד פעם שווה לפסי, KL, פסי, סליחה, פסי IL ופסי IK. בסדר, אז פה תרשו לי לכתוב את התוצאה הסופית. כן, בואו נכתוב את זה ישר. כן, מה שכתוב פה זה אותו דבר, רק במקום H כתוב ל-G, נכון? אז בואו נכתוב את זה ככה. זה מכפלה פנימית של G N מינוס 2K, G N מינוס 2L, נכון? ומזה יוצא גם כן ש-G N נורמת L2 בריבוע. שווה ל-1, וש-GN אורתוגונלי ל-GN מינוס 2K לכל K שלהם. כמובן, כן, זה לא K שלהם חוץ מה-0, נכון? גם פה. בסדר? ועכשיו, חוץ מה-0. בסדר? מינוס 0. וקשר שלישי, קשר שלישי שאני רוצה כמובן להתייחס אליו, זה קשר בין פי לפסי. נכון? אז מה אני יכול להגיד על מכפלה פנימית בין פי IK לפסי IL? זה תמיד 0, נכון? כי אנחנו יודעים ש-WI אורתוגונלי ל-VI. נכון? בסדר, אז מן הסתם כל הפונקציות. פי איי קיי שייך ל-וי איי, ופסי איי אל שייך ל-וו איי, נכון? אז פונקציות האלה אורתוגונליות. אז עוד פעם נכתוב את זה, כן, אני עוד פעם מעתיק את הסכום, בואו נכתוב את הסכום את זה ככה. סכום על N ו-M ב-Z, H N מינוס 2K, G N מינוס 2L, מכפלה פנימית, עכשיו מכפלה פנימית תמיד תהיה של הפי, נכון? אז זה יהיה פי איי פלוס 1 N, פי איי פלוס 1 M, וזה דלטה MN, נכון?
אז אני יכול לכתוב את זה כסכום בודד, סכום על n, h, n מינוס 2k, g מינוס 2, n מינוס 2l, נכון? אז בעצם המסקנה מפה, ש-h, n אורתוגונלי ל-g, n מינוס 2k, הפעם באמת לכל k שלם, כולל ה-0, נכון? בסדר? פה זה GM, כן, תודה. בסדר? עכשיו תנו לי ממש בנפנופי ידיים להראות לכם בעצם מה המשמעות של הדבר הזה, כן? ואני רוצה שנסתכל על, הזרים, על תרשים הזרימה הזה, כן? כמו שהיה לנו מקודם, זה h מינוס n, זה g מינוס n, compression פי 2, compression פי 2. בסדר? אז בואו נגיד שיש לנו פה v1, פה יש לנו v0 ופה יש לנו w0. בסדר? עכשיו בואו נסתכל על מטריצה, על מטריצה טופליץ כזאת, אינסופית, שמה שכתוב פה זה, זה, כן, זה שורה נגיד G, H0, H מינוס 1, H מינוס 2, H1, H2, בסדר? פה יש לנו H0, בעצם כל האלכסונים, מטריצה טופליץ בקיצור. נכון? משהו כזה. בסדר? כל שורה בה זה הזזה שלמה של H. בסדר? בעצם זה כל זה מטריצה של השורות שלה זה כל הזזות של H. בסדר? זה השורות של H. אותו דבר, יש לי מטריצה שזה הזזות שלמות של הג'ים. גם כן מטריצה טופליץ. בסדר? עוד פעם, תחשבו על מטריצה הזאת כעל n על n, וניקח את n לאינסוף. בסדר? המטריצה הזאת מייצגת את המסננים האלה לפני הדצימציה, נכון? זאת מייצגת את הנקודה הזאת. בסדר? מכפלה במטריצה זה קונבולוציה עם H. בסדר? אולי תצליח לכתוב פה... כן, אולי תצליח לכתוב פה H פלוס, נכון? לא, לא, לא משנה, בסדר? תלוי איך אני מסדר את הוקטור בכניסה. וההכפלה במטריצה G זה קונבולוציה עם המסנן הזה. בסדר? בסדר? עכשיו, מה שאני עושה... אני זורק מהמטריצה הזאת כל שורה, כל שורה שנייה. בסדר? זה מה שהפעולה הזאת עושה. בסדר? אז בואו נמחק כל שורה שנייה. אז יש לי עכשיו מטריצה n חצי על n, רק n אינסופי. בסדר? יש בה פי 2 פחות שורות מעמודות. בסדר? זה נפנופי ידיים כי n אינסופי, אבל אפשר לפרמל את זה. והיא מייצגת מה שקורה בנקודה הזאת, נכון? והמטריצה הזאת מייצגת מה שקורה בנקודה הזאת. בסדר? אז איבדתי פה מידע פי 2, גם פה איבדתי מידע פי 2, נכון? מה קורה אם אני עכשיו אשלב את שתי המטריצות האלה למטריצה אחת גדולה, עוד פעם, n על n? מה אני יכול להגיד על השורות שלה? כל השורות אורתוגונליות, נכון? מה זה אומר? בעצם שהמטריצה הזאת full rank. לא איבדתי שום מידע, נכון? בסדר? לא רק שלא איבדתי שום מידע, המטריצה הזאת היא מטריצת סיבוב. בסדר? כלומר, היא הטלה אורתוגונלית. בסדר? והחלק, נגיד, הזוגי של השורות, זה המקדמים של ההטלה על V0. בסדר? זה הסאבספייס V0, סאבספייס אורתוגונלי, כי השורות אורתוגונליות, נכון? השורות האלה שנשארו, אחרי מחיקה של
של חצי מהשורות של H זה שורות אורתוגונליות בגלל התנאי הזה, נכון? בגלל התוצאה הזאת. ובעצם הרנק של המרחב הזה, שוב, זה מרחב אינסופי, אבל המימד שלו זה N חצי, נכון? אילו היה מימד בכניסה N, המימד שלו N חצי. והמימד של המרחב השני הוא אורתוגונלי לכל המרחב הזה, והוא גם כן N חצי, ביחד כמו מימד הכניסה. בסדר? שוב, בגלל שזה מטריצות אינסופיות, מה שאני אומר זה נפנופי ידיים, אבל תמיד אפשר לעשות את זה למרחב סוף מימדי, ואחרי זה בזהירות לוקחת את בגבול. בסדר, אז בעצם מה שאתם רואים, לא איבדתי מידע, עשיתי הטלה אורתוגונלית על שני מרחבים אורתוגונליים. בסדר? זה מה שהמסננים האלה עושים. זה גם מה שאני מצפה שהם יעשו, נכון? כי הם צריכים לייצג הטלה על V0 ו-W0, ואנחנו יודעים שהם מרחבים אורתוגונליים. בסדר, אבל שם זה קרה עבור פונקציות ברצף, פה זה קורה עבור סדרות בזמן בדין. בסדר? כלומר, אם אני מכניס סדרה בזמן בדין, היא עוברת הטלה על שני מרחבים אורתוגונליים. בסדר? ברור? טוב. בואו דווקא נסתכל עכשיו על התכונות של H בתדר. בואו נתחיל מהיחס שאנחנו כבר ראינו, יחס שמתייחס ל-Phi. Phi של T שווה לסכום על N. אני אכתוב HN בר, Phi 2T מינוס N. כאשר אנחנו זוכרים ש-H N בר שווה ל-1 חלקי שורש 2 H, נכון? בואו נתרגם את זה לתחום התדר. נעשה התמרת פוריה על שני צדדים. מה שכתוב פה זה פי גדולה של כסי, נכון? מה כתוב פה? קודם כל, סכום נשאר סכום, כמובן. HN נשאר HN, נכון? בגלל ליניאריות. מה בעצם קורה להתמרת פוריה כאשר אני עושה שיפט? מה זה שיפט? שיפט זה פאזה. ומה זה השני T הזה? זה סקלינג, נכון? אז מה שאני אקבל זה פי. כן, זה פי של כסי חלקי 2, נכון? עם איזה קבוע? איזה קבוע צריך לצאת? צריך לצאת קבוע חצי או 2? חצי, נכון? כפול אי בגובה. סיין, נכון? לא, H זה סתם מקדמים, נכון? אז בואו כן נעשה את זה עכשיו. בואו כן נראה במה שכתוב פה, כן, נכתוב את זה בצורה שונה. זה פי, בואו נכתוב את זה ככה, חצי, פי של כסי חלקי 2, סכום על N, H N בר, E בגובה מינוס I, כסי N. בסדר? אז מה בעצם, מה כתוב פה? זאת עכשיו התמרת פוריה בזמן דיסקרטי, נכון? בואו נכתוב אותה כ-H בר, היא בגובה I, כסי. בסדר? אז יש פה התמרת פוריה בזמן רציף והתמרת פוריה בזמן בדיד. בסדר? אז מה שקיבלנו זה פי. כסי חצי, חצי H בר EIXC. בסדר? בואו נפעיל את הנוסחה הזאת רקורסיבית. בסדר?
את מה שכתוב פה נציב עוד פעם לתוך הביטוי שכתוב פה. בסדר, אז מה נקבל? נגיד, נפעיל אותה אין פעמים. בסדר, אם נפעיל אותה אין פעמים, אז נקבל פה פי של כסי חלקי 2 בגובה n, נכון? ויהיה פה מכפלה. I רץ מ-1, נכון? מ-1 עד n. 1 חלקי 2 בגובה n, h בר, e בגובה i, e בגובה i, c. נכון, צריך להיות c חלקי 2 בגובה n, נכון? בגובה n, בגובה i מינוס 1, נכון? i לא טוב כי i כבר תפוס j. אני מציב לנוסחה הזאת את הביטוי שכתוב פה. בסדר? יש לי פה קשר שמקשר בין פי בנקודה כסי לפי בנקודה כסי חצי. בסדר? עכשיו, פי נקודה כסי חצי, אני מציב כסי חצי לכאן. עוד פעם משתמש בביטוי הזה, ופה אני עשיתי את זה אין פעמים. כמובן, אם אנחנו רוצים להיות פורמליים, אז מוכיחים את זה באינדוקציה. בסדר? נראה לי שלא טעיתי בשום מקום, נכון? זה 2 בגובה j מינוס 1, נכון? בואו נציב j שווה ל-1, בואו נציב n שווה ל-1, מה מקבלים? מקבלים בדיוק את הנוסחה הזאת, נכון? בסדר, עכשיו, לאן הדבר הזה שואף בגבול? אז יהיה לנו פה פי. באפס, נכון? כפול הפרודקט הזה, נכון? בסדר? ואנחנו יודעים שאנחנו צריכים לייצג DC. פי זה פונקציות חלקות, בעצם פי נתנו לנו אפרוקסימציה, נכון? אנחנו צריכים להיות מסוגלים לייצג תדר אפס. אז בעצם אנחנו מיד מפה יכולים להסיק שהדבר הזה צריך להיות גדול מאפס, נכון? כי אם פי אפס היה שווה לאפס, אז כל התדרים היו מתאפסים, נכון? כי זה מקדם שהוא משותף לכל כסי. אז הדבר הזה לא יכול להיות שווה לאפס. פי בנקודה אפס. כלומר, זה אומר שפי חייבת לייצג דיס. כן, יכול להיות, בואו נכתוב שזה שונה מאפס. אין בעיה שהיא תהיה שלילית, כן, אבל בדרך כלל איזושהי קונבנציה אומרת שהיא תהיה חיובית. אם פי אפס שווה לאפס, זה אומר שפי בכל כסי שווה לאפס, נכון? לא, לא, שוב, פי זה לא דיטלס, שוב, כרגע בואו נתעלם מדיטלס, זה לא דיטלס. אם תגובת הדיסי של פי שווה לאפס, זה אומר שלכל כסי יש לנו תגובה אפס, נכון? המקדם הזה יוצא לנו בכל כסי. בסדר? זה אומר בעצם ש... פי אפס שונה מ-אפס, נכון? זה אומר בעצם שאם אני מטיל את 1 על פי, אני מקבל משהו שהוא שונה מ-אפס, נכון? כלומר, פונקציה קבועה לא אורתוגונלית ל-V0. בסדר? כן. מה? לא, לא בהכרח. יש פה איזושהי מכפלה, יכולה להיות גם אינסופית. אנחנו בינתיים עוד לא הטלנו שום דרישות מיוחדות על H. אבל בסופו של דבר, אחרי מאיזשהו קונטר, H יהיה, כלומר, מה שהפרמטר של H,
בסדר, אז מה? אז זהו, אם הוא, לא משתגע סביב אחד, אם H לא משתגע סביב אחד, אז אתה תקבל שם... לא, שוב, אני לא יודע מה יקרה בפיק C כלשהו. אני אומר שאם אני ארשה שפי 0 תהיה שווה ל-0, אז הביטוי הזה יתאפס לכל כסי, נכון? זה לא N, זה J. למה כתבתי N? זה J, כמובן. כמובן שלא נשאר, לא נשאר. זה J. בסדר? כן. הביצוע הזה יהיה יותר ויותר קטן, והוא, שוב, שואף לאפס, שכל עוד H גג לא משתגע על סביב אחד. לא, בסדר, שוב, לא טענתי, לא... בסדר, אז בואו כרגע נסיר את המסקנה הזאת, אבל נשאיר את המסקנה הזאת. בסדר? אז מסקנה לגבי ייצוג של DC, אנחנו נראה מתוך H. בסדר, ולא מתוך פי. בסדר, מה שאתה טוען שיכול להיות שיקרה משהו ל-H עבור כסי מאוד קטן, קרוב לאפס, שיכול לאפס את הביטוי הזה. אז אני טוען שלא, ובואו נוכיח את זה. בסדר? אתה לא יכול לייצג עוד בלי DC? כאילו, מה שמפעיל אותו? אם אתה, קודם כל אנחנו נראה שלפסי תגובת DC שווה לאפס, אז אם לפי יש תגובת DC שווה לאפס, אתה בעצם, אתה מאבד DC, נכון? זה לא טוב. לא, אבל אם לאות יש DC, התמרת וויבלט צריכה להיות הפיכה, נכון? אם DC אורתוגונלי למרחב כל הפונקציות שאתה פורס, אז קודם כל אתה לא יכול לפרוס את L2, נכון? הייתי מצפה שהעבר הזה יהיה שווה 0, כי בדיוק אני יכול לפרוס את זה. אתה רוצה שיהיה לך איזשהו מקדם DC, כן? לאו דווקא מקדם אחד, יכול להיות ש-DC נמרח על הרבה מקדמים, אבל אתה רוצה שאותות... אותות קבועים יקבלו איזשהו ייצוג עם אנרגיה גדולה מ-0, נכון? הם לא יכולים להיות אורתוגונליים. בסדר, אז בואו ניקח פי, scaling function. בסדר, פי זה אותה פי שאנחנו ראינו מקודם, כן, סימנו אותו ככה. פי זה scaling function. זה אומר בעצם שההזזות הזוגיות שלה אורתונורמליות, נכון? נכון? זה בסיס אורתונורמלי ל-V0. בסדר, אז בואו נכתוב את התנאי הזה בתור דלתא MN שווה ל-Phi. T מינוס N, פי, T מינוס N. נכון? זה מכפלה פנימית על L גדולה 2. בסדר, המכפלה הפנימית הזאת, אני יכול לכתוב אותה כקונבולוציה של פי, בואו נסמן פי בר, כן, פי בר, של T, נגדיר את זה כפי מינוס T. בסדר, זה שיקוף בזמן של פי. ואז המכפלה הפנימית הזאת זה פשוט קונבולוציה, של פי עם פי בר. בנקודה M מינוס N. אני יכול לכתוב M מינוס N או N מינוס M, זה פונקציה סימטרית, נכון? סביב ה-0. בסדר, עכשיו, אני לא באמת צריך את M ואת N, נכון? אני יכול לקבוע M שווה ל-0 ולדרוש שדלתא N שווה לפי קונבולוציה עם פי בר, בנקודה N שווה לדלתא N, נכון? זאת הדרישה שלי. בסדר? מה זה הפי? לא, זה אותו פי. פשוט לפי יש שתי כתיבות, אותו פי.
בסדר? עכשיו, מה שאני אעשה, בואו נעביר את זה לתדר. איך אני מעביר את זה לתדר? קודם כל, מה התמרת פוריה של פי קונבולוציה עם פי בר? קודם כל, מה התמרת פוריה של פי בר? פי גדולה, אבל עם צמוד, נכון? בסדר? וקונבולוציה הופכת למכפלה. אז מה אני קיבלתי? ערך מוחלט בריבוע, נכון? בסדר, עכשיו אני רוצה את זה בכל n. כלומר, עכשיו יש לי סדרה של, יש לי פונקציה של הקונבולוציה, ואני דגמתי אותה עם צעד אחד, בזמנים n, נכון? מה עושה דגימה להתמרת פוריה? פריודיזציה בשני פאי, נכון? אז בואו נכתוב, התמרת פוריה פלוס דגימה, בואו נכתוב, התמרת פוריה פלוס דגימה, אני מקבל דבר הבא, אני מקבל עכשיו הכל בזמן בדיד, נכון? או בתדר דיגיטלי. דלטה הופכת לאחד, נכון? אחד שווה סכום על K, התמרת פוריה לפני פריודיזציה, זה היה פי, ערך מוחלט בריבוע, נכון? בסדר? כן, באיזושהי נקודה C, ועכשיו פריודיזציה מוסיפה לזה שני פאי K, נכון? בסדר? אז קיבלתי תנאי כזה. אגב, מה התנאי הזה אומר? בעצם... מה? בסדר, זה אנרגיה, כן, של כל הרפליקות, אבל בואו נציב לפה את מה שכתבנו, את מה שכתבנו כאן. בסדר? מה שכתבנו כאן זה... זה צריך להיות הפוך, נכון? זה צריך להיות שורש 2, נכון? בסדר, ככה זה צריך להיות. אז מה שאני רוצה שנציב לפה, בואו נציב פי של כסי שווה לחצי פי של כסי חצי כפול h בר היא בגובה xc. בסדר? עכשיו, h בר, הקשר שלו ל-h זה שורש 2, נכון? אז שורש 2 חלקי חצי, חלקי 2 זה 1 חלקי שורש 2, נכון? אז בואו נכתוב את זה כ-1 חלקי שורש 2, פי של כסי חצי, h היא ה-xc. בסדר? h זה התגובה של המסנן, או ה-time reversal של המסנן שיש לנו בפילטר בנק של האנליזה, נכון? זה הסדרה HN, בלי הבר. בסדר, אז בואו נציב את הביטוי הזה לכאן. מה נקבל? נקבל 1 שווה לסכום. כן, נקבל 1 שווה לסכום. כן, יש פה בריבוע, אז יש פה... בואו נוציא את החצי הזה מהסכום. 1 חלקי שורש 2 בריבוע יהפוך לחצי, אני מוציא אותו מהסכום, נכון? כי הוא משותף, הוא פקטור משותף לכל המחוברים, בסדר? ערך מוחלט של פי, כסי, חצי, פלוס 2 פאי קיי, נכון? סליחה, פלוס פאי קיי, פלוס פאי קיי. נכון? פלוס פאי קיי, כי אני צריך לחלק את מה שכתוב פה בחצי, נכון? כפול, בריבוע, כן? כפול h e i כסי ועוד שני פאי קיי, נכון? בריבוע. בסדר? אז קודם כל, תסכימו איתי שזה קישוט. בסדר? כי הפונקציה פריודית שני פאי. זה התמרת פוריה בזמן בדיד. בסדר? אז בואו פשוט מוחקים את זה וזה. עכשיו, זה לא קישוט.
לא, משהו לא טוב, משהו לא טוב. אני הצעתי אתכם פה. לא, זה צריך להיות כסי חצי, בסדר? זה צריך להיות כסי חצי. זה צריך להיות כסי חצי. ואז זה לא J מינוס אחד, זה J, בסדר? אני מתנצל, כן, תיקון קטן. בסדר? שוב, אם אתם תעשו את זה כשניים T מינוס N חצי, בסדר? אז קודם כל הזזה, מוציאה פאזה, אחרי זה סקלינג. בסדר? אז אני מתנצל, כן, זה צריך להיות כסי, כסי חצי. מה? גם בסכום. גם בסכום, כן, תודה. בסדר? כן, פשוט משהו לא מסתדר, כן, זה, אז זה לא קישוט, כן, זה יצא I כסי חצי פלוס פי קי. בסדר, אז יש חלק מה... בעצם הכל... כל החלק הזוגי של, של בעצם כל, כל, כל האינדקסים הזוגיים זה קישוט, כל האינדקסים הלא זוגיים זה הזזה בפאי. בסדר? אז בואו נכפיל כבר הכל בשתיים, כי אני אכתוב שתיים שווה לסכום. אני ממשיך לכתוב, אני אמשיך לכתוב K. בסדר? אני אמשיך לכתוב K, רק נחלק את זה לסכום זוגי וסכום אי-זוגי. בסדר? K עם זוגיים ו-K עם אי-זוגיים. אז במקרה של ה-K עם במקרה של K עם זוגיים, בסדר? כש-K זוגי, אני יכול להוציא את כל מה שכתוב פה החוצה, נכון? לא תלוי באינדקס של הסכימה. זה יהיה בגובה I כסי חצי, נכון? ערך מוחלט בריבוע. כפול סכום על K. ערך מוחלט של פי כסי חצי פלוס שני פי K, נכון? בסדר? אז הייתי צריך לכתוב לאינדקס אולי K prime, כן? זה פשוט, זה כל המקומות שבהם K הוא זוגי. בסדר? וכל המקומות שבהם K אי זוגי, אני אכתוב ערך מוחלט של H בגובה I כסי חצי פלוס פאי, נכון? ערך מוחלט בריבוע. סכום על ה-K'ים, עכשיו K'ים אי זוגיים. בסדר? ה-K'ים האי זוגיים, מה הם ייתנו לי פה? זה יהיה סכום על פי, אני אכתוב את זה ככה, ערך מוחלט של פי, כסי חצי, פלוס פאי, פלוס שני פאי קי. ערך מוחלט בריבוע. בסדר? יש פה ריבוע. בסדר? זה ערך מוחלט בריבוע. בסדר? רואים את הריבוע? מה אני יכול להגיד על הסכום הזה? כן. במקבר השני, אחרי הסכום, ה-H, חזקת EDI, פסאי, חוקי 2, ועוד 8, ועוד פאי. פאי. בסדר, הדבר הזה הוא פריודי שני פאי, נכון? כיוון שזה תזוזות שלמות בפאי, אז או שזה תזוזה בפאי, היפוך פאזה, או שזה סיבוב מלא, נכון? קיי פעמים. אז לכן אני יכול מהאזורים, מהאינדקסים הזוגיים של הסכום, אני יכול להוציא את זה החוצה, נכון? זה סיבוב שלם, והאינדקסים האי-זוגיים זה היפוך פאזה, נכון? בסדר? ופה אני פשוט החלטתי להוסיף פאי. זה גם כן היפוך פאזה, זה בפאי. בסדר? עכשיו, מה אני יכול להגיד על הסכום הזה? אחד, נכון לפי מה שכתוב פה. הזהות הזאת נכונה לכל כסי. אז זה שווה לאחד. לפי הזהות הזאת. בסדר? אותו דבר גם פה, נכון? פשוט תציבו כסי חצי פלוס פאי בתור כסי כאן.
תקבלו, גם את זה שווה לאחד. גם את זה שווה לאחד? לפי הזהות הזאת שהוכחנו. בסדר? ואז קיבלנו 2. בואו נסמן כסי פריים שווה לכסי חצי. בסדר? פשוט נציב משתנה חדש. ערך מוחלט של H, EI, C, בריבוע, פלוס ערך מוחלט של H, EI, C פלוס פאי, ערך מוחלט בריבוע. נכון שזה נראה מוכר? כסי פריים, כן. זה לא משנה. זה נכון לכל כסי פריים, כמובן. בסדר? אז זה תנאי של power complementarity שהיה לנו מקודם, נכון? למשל כשראינו מסני CQF. בסדר? עכשיו, מה מקבלים עבור כסי שווה לאפס? עבור כסי שווה לאפס אני רוצה להשתמש בזהות הזאת. אני אקבל ככה, פי באפס, שווה לשורש 2 פי באפס, כפול h בנקודה אחת, נכון? זה h ב-dc. בסדר? מכאן כמובן אנחנו כבר טענו שפי בנקודה אפס לא יכול להיות שווה לאפס, לכן אין פה איזושהי זהות טריוויאלית. בסדר? שני אגפים שונים מ-0. ומפה אני אקבל ש-h בנקודה 1, כן, כלומר, e בגובה i 0, שווה לשורש 2. בסדר? זאת תגובת DC, כן? בעצם אם אתם רוצים לכתוב את זה בתחום הזמן, אז סכום של h n על n שווה לשורש 2. הזהות הזאת, הצבתי כסי שווה לאפס. בסדר? והשתמשתי בעובדה שכבר טענו מקודם שפי בנקודה אפס שונה מאפס, כן? שזה לא איזושהי זהות טריוויאלית. בסדר, ותעשו תרגיל פשוט. תראו ש-G ב-1 שווה למה? אפס. בסדר? זה בעצם אומר שהמסנן מעביר, לפחות מעביר DC. כן, זה לא מבטיח שהוא לא הופס, אבל זה אומר שהוא לפחות מעביר DC. עכשיו, אני טוען שבנגיד 2 או 3 שורות אפשר לראות ש-G לא מעביר DC. בסדר, כלומר, הוא צריך להיות, זה עדיין לא אומר שהוא high pass, אבל הוא צריך להיות משלים. צריך להיות אורתוגונלי ל-H, נכון? אז מהקשרים שאנחנו ראינו על H ועל G, כמעט מיידי אפשר לראות את זה. בסדר, אז תעשו את זה כתרגיל. בסדר? שאלות? נמשיך? כן. כן, כן. משהו. מה? כן, משהו לא טוב? יכול להיות שמשהו לא טוב. אתה אומר שזה צריך לצאת מחוץ לפאי? יכול להיות שאתם צודקים, מה שבעצם, הביטוי הזה לא היה כל כך מעניין, מה שרציתי להראות שיש פה פי באפס שיוצא מכל המכפלה הזאת, ואז מזה אני מסיק שפי אפס שונה מאפס. אז כן, זה נשמע נכון, אחרת H היה מתבדר, נכון? כדי... אז כן, אז אתם צודקים. בואו נוציא את החצי מכאן. שוב, לכן אני לא...
אם אני אקרא לדבר הזה Q של C, זה יהיה בסדר? זה בעצם יתרון ש-H מתפוצץ, לא? למה? לא, לא, לא. לא, הדרישה של, של H יש, כן, דרישה כזאת. שיש לו תגובת DC, תגובת DC שורש 2. למה? לא, זה מכפלה, H לא מתכנס ל-H של 1, זה מכפלה של כל H. יש פה מכפלה של כל H. נכון? כן. בוא נגיד שלפונקציה הזאת יש איזשהו גבול ב-DC, בסדר? זה לא, זה לא, לא, זה לא בהכרח מתבדר. בסדר, אז יש פה איזושהי בעיה עם, ה, עם הפקטור הזה של חצי, אבל נראה לי, ש, נראה לי שזה היה כתוב בסדר. נראה לי, כן? בסדר, אבל שוב, הנקודה פה הייתה שיש פה משהו כפול פי בנקודה אפס. כן. נכון, נכון, בלי הג'י, כמובן. זה חצי, נכון? זה אחד חלקי... אתם צודקים? כן, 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 בסדר. כן, כן, נכון, זה לא סכום, זה מכפלה, צודקים. בסדר, בלי הג'י. כי מה שצריך היה לצאת שם זה חצי בגובה N, נכון? או שזה בעצם, או שזה מכפלה N פעמים של חצי. צודקים, בסדר? אבל שוב, הביטוי הזה, הצורה, אף פעם לא השתמשתי בצורה ספציפית של מה שכתוב פה, רק בעובדה שיש פה פי בנקודה 0, בסדר? לכן גם לא טרחתי לכתוב אותו כמו שצריך. בסדר? עוד הערות, שאלות? אבל כן, תודה, כן, עכשיו אני חושב שזה נכון. עוד שאלות? הערות? מה? לא. לא. עובדה שהיא לא הולכת לאינסוף, נכון? כי אנחנו יכולים לטעון טענה כזאת, נכון? זה הסיגמה, זה לא... זה הפאי. בסדר, אבל הפאי הזה מייצג את פי בנקודה קסי, נכון? בסדר? שוב, זה יכול ללכת לאינסוף, תלוי מה אתה שם ב-H, אבל אנחנו יודעים ש-H היא פונקציה עם נורמה חסומה. כלומר, אנחנו קיבלנו את זה מתוך עוד תנאים. נכון? מתנאי אורתוגונליות. עוד איזושהי נקודה שאני רוצה להראות לכם, מהדרישה הזאת שהייתה לנו, ש-HN אורתוגונלית לכל תזוזה, זוגית של עצמה, בעצם בואו נשלב את התנאי הזה עם הנחה ש-HN היא FIR. בסדר? כי אני בעצם, אני חותר לבנייה של וייבלט על ידי בנייה ישירה של הפילטר בנק, ששם מן הסתם אנחנו נעדיף מסננים שהם, שיש להם ספורט סופי. בסדר? בואו נניח ש-HN היא FIR, ו-N רץ לנו בין 0 ל-L מינוס 1. בסדר? כלומר, יש לו אורך L, או סדר L מינוס 1. ואז אני טוען ש-L חייב להיות זוגי. בסדר? עכשיו, איך כן, בואו, לא יודע, נכתוב את זה כפרופוזישן. של זוגי. עכשיו, איך מוכרחים דברים כאלה? בואו נניח, נניח ש, ש-L אי זוגי. בסדר? בסדר, נניח שהוא אי זוגי. כן, ואז מה ש... בעצם מה שאני אדרוש, אני אדרוש, אני אקח HN, מכפלה פנימית, עם HN מינוס L מינוס 1. בסדר, L מינוס 1 הוא זוגי, נכון? אז מה, בעצם מה חייב להתקיים על המכפלה הפנימית הזאת?
אפס, נכון? אבל בואו נצייר את שתי הזזות האלה. זאת נגיד סדרה H, זה 0, זה 1, זה L מינוס 1, נכון? הסדרה הזאת 0 מחוץ לאינטרוול הזה. מה זה הזזה ב-L מינוס 1? זאת אומרת שהסדרה המוזזת נמצאת פה, נכון? זה בעצם H 0 המוזזת, זה H 1, נכון? נכון? אז בעצם המכפלה הפנימית הזאת, זה בעצם זה מכפלה של שני מקדמים בלבד, נכון? זה מכפלה של H0 ב-H L-1. מקדם ראשון כופל את המקדם האחרון. יש להם חפיפה של דגימה אחת, נכון? בסדר? והדבר הזה שווה יוצא שווה ל-0, נכון? עכשיו, H0 לא יכול להיות שווה ל-0. בסדר? אחרת היינו מזיזים אחורה בדגימה אחת, ופשוט זה נותן לנו אורך קטן באחד, נכון? בסדר? אבל גם L-1 לא יכול להיות שווה ל-0, נכון? כי אחרת אנחנו פשוט היינו קוראים ל-L-1, האורך של המסנן, נכון? אז מפה יוצא שבעצם לא משנה איך אנחנו מסתכלים על זה, יש לנו סתירה להנחה הזאת. בסדר? ההנחה הזאת לא יכולה להתקיים. בסדר? אז מפה נובע שכמובן L צריך להיות זוגי. שמה זה אומר בעצם? אם אנחנו חושבים על מערכת, נגיד, עם פאזה ליניארית מוכללת, אז... מה? כן, איזה טייפ? אנחנו רוצים לממש לואו פאס, נכון? כן, מערכת שיש בה סדר, שיש בה מספר זוגי של דגימות, נכון? טייפ 2, נכון? כן, זה ככה קרה עם זה. אבל בעצם מה שחשוב, שגם טייפ 1 וגם טייפ 2, כן, מערכות סימטריות, אפשר לכתוב כאיזושהי סופרפוזיציה של קוסינוס, כן? של קוסינוסים, נכון? ועוד איזושהי פאזה. בסדר? זה יהיה חשוב. ספציפית, מה שמעניין במערכת טייפ 2, שיש לה 0 בפאי, נכון? במינוס 1. בסדר? עכשיו אני רוצה להתייחס לתכונה שנקראת vanishing moments, ושוב, כרגע נעשה את זה בזריזות בלי כל הדיטל שנחוצים, אבל בעצם מה ש... שוב, המטרה שלי זה בסופו של דבר לעשות בנייה של התמרת וייבלט בלי לעבור דרך פונקציות פי ופסי. כלומר, לעשות את זה ישירות על ידי בנייה של הסדרה H. או G, לא משנה. בסדר? אז אני רוצה להתייחס לתכונה שנקראת, תכונה של vanishing moments. אנחנו נגיד ש... כן, זאת הגדרה. נגיד שפסי אקס יש לה, כן, נגיד K או לא יודע, P, vanishing moments. בעצם מה זה מומנט? מה זה מומנט של פונקציה? מה זה מומנט של פונקציה? מומנט מסדר P של פונקציה זה X בגובה P, פסי X DX, נכון? תחשבו על פסי כפונקציית צפיפות, ואנחנו מחשבים את התוחלת, נכון? אז זה שפסי לא באמת פונקציית צפיפות אמיתית, כי יכולה להיות גם, יכולה לקבל גם ערכים שליליים, זה לא משנה. בסדר, אבל זה נקרא מומנט. בעצם אפשר לחשוב על מומנט כעל מכפלה פנימית של המונום הזה X בגובה P. עם הפונקציה פסי. בסדר, וכשאנחנו אומרים שיש לנו P vanishing moments, זה אומר שכל המומנטים מסדר K, K מ-0 עד P, שווים ל-0. כן, בואו ניקח קטן מ-P, כן, עד P מינוס 1. בסדר, כי יש לנו בדיוק P vanishing moments, מסדר 0 עד סדר P מינוס 1. מה זאת אומרת רציפים? לא, K זה אינדקס שלם. בסדר? זה מספר שלם. בסדר, עכשיו, עובדה פשוטה, פולינום
אם יש לי, משפחה של פולינומים מסדר פי, איך אני יכול לפרוס את המשפחה הזאת של הפונקציות? אני יכול לכתוב את זה כספן של x בגובה 0, x בגובה 1, עד x בגובה פי, נכון? בואו נכתוב פי מינוס 1, בסדר? ככה, פשוט כדי שזה יסתדר. אז זה פולינומים עד סדר פי מינוס 1. בסדר, עם פי מקדמים. זה לא בסיס אורתוגונלי, אבל זה פונקציות שהן פורסות את כל המרחב הזה, נכון? ומה אנחנו יכולים להגיד? שאם לפסי יש פי מומנטים מתאפסים, אז מה אני יכול להגיד על הקשר של המרחב שהיא פורסת בהשוואה למרחב של הפולינומים? לא, מה זה אומר vanishing moments? זאת אומרת שכל פונקציית בסיס פה אורתוגונלית לפסי, נכון? זה אומר בעצם שפסי אורתוגונלית לכל הפולינום, נכון? עכשיו, עוד עובדה פשוטה. בואו נסתכל על פונקציה F שהיא גזירה ברציפות פי פעמים. מה זה אומר בעצם? פונקציה שהיא גזירה ברציפות פי פעמים זה אומר שייצוג טיילור שלה הוא ייצוג די מדויק, נכון? בסדר שיש הקירוב טוב על ידי פולינום בסדר פי, לפחות באיזושהי סביבה של נקודה, נכון? ככל שהיא גזירה ברציפות יותר פעמים, כן, זה נפנופי ידיים, כן? אבל זה בערך, נכון? ככל שהפונקציה יש לה נגזרות רציפות מסדר יותר גבוה, ככה היא יותר דומה לפולינום, נכון? זה מה שאומר לנו משפט טיילור. בסדר, אז בעצם אפשר לקרב אותה, על ידי איזושהי, בואו נקרא פונקציה F, F, F hat, במשפחה הזאת של פולינומים מסדר פי מינוס 1. בסדר? אז זה אומר שהפונקציה הזאת תיצור כמעט זווית ישרה עם פסי, נכון? בסדר? כלומר, מה זה אומר בעצם? שיש מעט מאוד באנרגיה בהפרש בין F ל-F-hat, נכון? עכשיו, F, תחשבו על F פונקציה כזאת, אני אצייר את זה גרפית, זה F, זה מרחב של כל הפולינומים, ממעלה פי מינוס 1, זה F-hat, נכון? והשגיאה הזאת קטנה, נכון? בסדר? כי הפונקציה, אנחנו נגיד שהפונקציה הזאת חלקה, כן? אפשר לקרוא לפי איזושהי מידת חלקות שלה, נכון? בסדר? ככל שפי יותר גדול, ככה F יותר חלקה. ואנחנו יודעים שכל המרחב הזה אורתוגונלי לפסי, נכון? כל המרחב הזה אורתוגונלי לפסי. אז זה אומר ש-F עצמה כמעט אורתוגונלית לפסי. בסדר? כלומר, ההיטל שלה על פסי מאוד קטן. בסדר? כלומר, אם אנחנו זוכרים, אבל מה זה פסי? פסי פורסת את W, ש-W זה מרחב אורתוגונלי ל-V. נכון? אז בעצם לפונקציה הזאת יש מעט מאוד אנרגיה במקדמי דיטלס. נכון? רוב האנרגיה הולכת למקדמי אפרוקסימציה, נכון? מה זה אומר? בעצם שהסקלינג פונקשן פי עושה אפרוקסימציה טובה לפונקציה, בסדר? כלומר, פונקציה חלקה, ולפסי שלנו יש פי ונישינג מומנטס, כן? זה אומר בעצם שהפונקציה פי, הסקלינג פונקשן המתאימה לפסי שלנו, היא בעצם טובה בשביל לייצג פונקציות חלקות, נכון? בסדר? רוב המקדמים ייצאו במקדמי אפרוקסימציה ולא במקדמי דיטלס. בסדר? אז בעצם בצורה כזאת, אם אנחנו יודעים לשלוט על vanishing moment של פסי, אנחנו בעצם יודעים לשלוט על החלקות של התמרת וייבלט שלנו, נכון? וחלקות זה אומר בעצם שאנחנו יודעים לייצג טוב, על ידי מקדמי אפרוקסימציה, את הפונקציות החלקות. בסדר? משכנע? לא משכנע? אני
איזה פונקציות? עכשיו, פסי זה, תחשוב על פסי כעל מקדמי דיטלס, כן? פסי זה משהו אורתוגונלי לפי, נכון? בפי אני רוצה לאסוף את, את האפרוקסימציה, ופסי כל הדיטלס. עכשיו, אם הפונקציות שלי אורתוגונליות לפסי, זה אומר שהן כמעט מקבילות לפי, נכון? בסדר? זה אומר שבעצם שרוב האנרגיה תתרכז במקדמי אלפא ולא בטא. כן, בעצם שפי, אני מטיל תנאי על פסי, אבל ביחד פסי, מפסי נגזרת פי, נכון? בסדר? אני יכול, מספיק לי להגדיר פונקציה אחת. נוח לי להגדיר את פסי, כי התנאי הזה מתייחס לפסי, אנחנו נכתוב תנאי אקוויוולנטי לפי, אם אתם רוצים. אבל בעצם ברגע שאני מגדיר את פסי, אני הגדרתי את פי. ופי הזאת בעצם טובה, או הבסיס הזה, התמרת וייבלט הזאת, שזה בסיס של פיים ופסים, טוב לייצוג של פונקציות חלקות, נכון? למשל, הר וייבלט זה היה הבסיס הכי לא חלק שאפשר לחשוב עליו, נכון? הוא היה אפילו לא רציף, נכון? אפילו לא C0. לעומת זאת, ככל שאנחנו ניקח יותר vanishing moments, בסדר? אנחנו נקבל בסיס פי יותר ויותר חלק. בסדר? אז זה פרמטר שלפחות זה אחד מהפרמטרים החשובים, כן, באמת, שאני יכול להכניס בבנייה אקסיומטית של הבסיס שלי. אני רוצה להגדיר כמה חלק אני רוצה להיות. וכמובן, לכל אפליקציה יש איזשהו domain knowledge שאומר לי כמה הסיגנלים שלי חלקים, ולפי זה אני צריך לבחור בסיס וייבלט מתאים. בסדר? לא, שנייה, אנחנו עוד לא יודעים איך בדיוק מזה לבחור את החלון, נכון? אבל כרגע בעצם יש לנו איזשהו קשר בין חלקות של הפונקציות שאני הולך לייצג, לבין תכונה הזאת של vanishing moment של פסי. בסדר? עכשיו, vanishing moments, כן, בואו נקבל את זה בצורה כזאת. בואו נקשר עכשיו vanishing moments לתכונות בתדר. בסדר, אז אני מקווה שהקשר בין חלקות ל-vanishing moments ברור. בסדר? אז, ושוב, ככל, מה? כן? אורתוגונלית, פי תהיה חלקה. פי אורתוגונלית לפסי, נכון? אז פסי כמעט אורתוגונלית לפולינומים, לפונקציות חלקות, נכון? בעצם אני מגדיר חלקות במונחים של בעצם כמה קל לי לייצג פונקציות, או כמה אפשר לייצג את הפונקציות עם שגיאה קטנה, על ידי פולינומים מאיזושהי דרגה. אז לפי החלקה שאפשר לקרב אותה טוב עם פולינום מסדר. כן, עכשיו, זה קשור גם לכמות הנגזרות הרציפות, נכון? ובעצם, בפועל אומרים פונקציה חלקה כשהיא C1, נכון? אבל אני יכול להגיד כמות הנגזרות הרציפות שלי, בעצם הסדר הגבוה ביותר של הנגזרת הרציפה האחרונה, בעצם זה דרגת החלקות שלי, נכון? ככל שיש לי יותר נגזרות כאלה, ככה הפונקציה יותר חלקה, נכון? בסדר, עכשיו בואו נסתכל על הקשר הזה, פי של T. אני רוצה, כן, לא, אני דווקא רוצה להתחיל מפסי של T. אני רוצה לייצג את פסי של T. אתם זוכרים, פסי של T אנחנו כתבנו כסכום על N, מקדמים שקראנו להם G בר, או שורש 2 G, נכון? שורש 2 GN, פי, שני T מינוס N, נכון? בואו נעביר את כל זה לתחום התדר. אם נעביר את כל זה לתחום התדר, נקבל פה פסי של כסי, שווה לסכום על n, שורש 2 gn, פי. עכשיו, מה נקבל פה? פי, אנחנו כבר עשינו את זה, נכון? פי של כסי חלקי 2, נכון? חצי, נכון?
כפול G, כן, נעשה את זה ככה, כן? חצי. הדבר הזה, אז בואו נכתוב שורש, 1 חלקי שורש 2, פי ב-C חצי, נכון? סכום על N. כן, ופה יש פאזה כמובן. פאזה של E בגובה מינוס, E בגובה מינוס I, N, C חצי, נכון? אז מה שאני אקבל פה זה GN, E בגובה מינוס I, N, C חצי, שזאת כמובן התמרת פוריה בזמן בדיד, נכון? שזה G ב-E, I, C חצי, נכון? אז מה שקיבלנו זה 1 חלקי שורש 2, פי, C חצי, G, E, I, C חצי. בסדר? בסדר? עכשיו בואו נשתמש בתכונה הזאת של vanishing moments. אנחנו אומרים שיש לנו P vanishing moments, זה אומר בעצם שלכל לכל K, כן, לכל K מ-0 עד P מינוס 1, התכונה הזאת צריכה להתקיים, נכון? האינטגרל הזה צריך להיות שווה ל-0. בסדר? אז בואו נכתוב את האינטגרל הזה בצורה מוזרה כזאת. אני אכתוב אותו ככה, כאינטגרל על R, X בגובה, כן, למה אני כותב X? בואו נכתוב את זה כ-T. בסדר? כדי שנהיה קונסיסטנט עם הסימונים. זה אינטגרל DT. T בגובה K, C בנקודה T, E בנקודה I0, T, DT. בסדר? כתבתי את זה כהתמרת פוריה. בסדר? או אם אתם רוצים מינוס I0T. בסדר? זה התמרת פוריה בנקודה C שווה ל-0, נכון? התמרת פוריה של T בגובה K, פסי T, בנקודה C שווה ל-0, נכון? מסכימים? מה זה אומר להכפיל את הפונקציה ב-T בגובה K? איך תראה את מרה? בואו אני אשאל שאלה אחרת. מה זה בעצם התמרת פוריה של מה זה כסי בגובה N כפול כפול התמרה של הפונקציה המקורית? נגזרת מסדר N, נכון? יש שם עוד איזשהו I בחזקת N, נכון? עכשיו יש דואליות מלאה, נכון? אז אם זאת הייתה נגזרת של פונקציה בתחום הזמן, זאת תהיה נגזרת בתחום התדר, נכון? אז מה שאני אקבל זה I בגובה N, I בגובה K, סליחה, הנגזרת שלנו מסדר K, פסי, התמרת פוריה, נגזרת מסדר K, בנקודה C, C שווה ל-0. בסדר? מסכימים? זה תכונה טריוויאלית של התמרת פוריה, נכון? תכונת הנגזרת. אם אתם רוצים, תוכיחו את זה, זה שתי שורות. למה אתה עושה של פסי ועד פסי שווה? למה לא פשוט של אפס? כן, בסדר, זה כי אני רוצה להציב לפה את הביטוי שכתוב שם. בסדר, אז לכן אני עושה את זה בשני שלבים. אבל אתה צודק, זה נגזרת בנקודה אפס. בסדר, עכשיו בואו נציב את הביטוי הזה. בסדר? אני מציב את הביטוי הזה. זה יהיה I בגובה K, ובמקום, בעצם אני כותב נגזרת של, נגזרת מסדר K, נכון? בנקודה C שווה ל-0, של מה שכתוב כאן. בסדר? זה I בגובה K, לחלק לשורש 2, פסי, בנקודה C חלקי 2, G בנקודה E
ה-X חלקי 2 נגזרת מסדר K בנקודה 0. בסדר? פשוט לא סחבתי את זה מפה. אגב, אני לא בטוח ב-100% לגבי הקבוע, אבל הוא לא כל כך משנה. בסדר, עכשיו בואו נשתמש בכלל השרשרת, כן? או כלל נגזרת מכפלה. בסדר? יש לי פה מכפלה, אני צריך לגזור אותה K פעמים. איך אני יכול לכתוב את זה? בדיוק, כמו בינום ניוטון, נכון? מסכימים? נגזרת זה כמו, כן, זה כמו לעלות בחזקה, נכון? זה בדיוק אותו, זה כמו לעלות סכום בחזקה, נכון? יהיה לי סכום, מקדם בינום, של נגזרת מסדר i, נגזרת של הפונקציה השנייה, מסדר k מינוס i, נכון? אז יש לי פה איזשהו קבוע, כן, בואו נקרא, כן, זה קבוע i בגובה k חלקי שורש 2, סכום, איך נקרא ל... בואו נקרא j. מ-0 עד k, נכון? מקדם בינום לבחור j מתוך k, נכון? פי נגזרת מסדר j, c, g נגזרת מסדר k מינוס j, ei, c חצי, בנקודה c שווה ל-0, נכון? כן, כן. לא, בתוך הפרק. כסיך אצלי, תודה. נכון, אז צריכים להוציא... כן, יש פה איזושהי נגזרת פנימית, נכון? נגזרת פנימית של... אני מוציא תמיד נגזרת פנימית J פעמים חצי, ו-K מינוס J פעמים חצי, נכון? אז אני צריך להוסיף פה עוד 1 חלקי 2 בגובה K, נכון? בסדר, זה הנגזרת הפנימית. ואז אני אכתוב נגזרת, ואז אני אכתוב נקודה, כן, זה נגזרת של פי, אבל בנקודה כסי שווה לך, כסי חצי, בסדר? זה סתם כלל שרשרת. בסדר, אז פה כבר בואו נציב כסי שווה לאפס. בסדר, אז אני מציב ישר על הנוסחה הזאת, כסי שווה לאפס, זה יהיה פסי, סליחה, פי נגזרת, כמה כתבתי פי? כן, כתבתי פי, נכון. פי בנקודה אפס, וזה ג'י, נכון? איי בנקודה אפס, בעצם ג'י בנקודה אחת, נכון? כך. פי ב-DC, ג'י ב-DC. בסדר? וזה נכון לכל k מ-0 עד פי מינוס 1. בסדר? אז בואו נציב k שווה ל-0. מה מקבלים עבור k שווה ל-0? כן, נגזרת מסדר 0. נגזרת מסדר 0, נכון? מקבלים פי בנקודה 0 כפול ג'י בנקודה 1 שווה ל-0, נכון? אנחנו יודעים שפי בנקודה 0 שונה מ-0, נכון? אז מפה יוצא שג'י 1 שווה ל-0, נכון? בסדר? ג'י 1 זה כבר נגזרת מסדר 0, זה הפונקציה עצמה. בסדר? עבור k שווה ל-1, מה מקבלים? מקבלים g נגזרת מסדר 0, נכון? בואו נכתוב את זה ככה. פי נגזרת מסדר 1 כפול g, כן, בואו נכתוב נגזרת מסדר 0 בנקודה 1. מה אנחנו יודעים על הנגזרת הזאת? כן, זה נגזרת... בואו נכתוב את זה ככה, כן? שווה ל-0, נכון? אז את זה אני מוחק. פלוס C נגזרת מסדר 0, שאנחנו יודעים שזה 1, כפול G1 בנקודה 1. שווה ל-0, נכון? מה נובע מזה?
ש-G נגזרת מסדר 1 בנקודה 1 שווה ל-0. בסדר? עכשיו, אני לא אגיע אתכם, אבל אם אתם רוצים, תוכיחו באינדוקציה, ש-G נגזרת מסדר K בנקודה 1 שווה ל-0 לכל K מ-0 עד פי מינוס 1. בסדר? למה מחפת את הדבר הראשון בבקשה? כי אמרנו, בשורה לפני, אמרנו ש-G מסדר 0, בנקודה 1 שווה 0. בסדר? אז זה אומר שכל הנגזרות, או בעצם, זה אומר ש-vanishing moments, P vanishing moments, גורר ש-G1, כן, בואו נכתוב את זה כאן. לפסי יש פי ונישינג מומנטס. גורר שג'י קיי באחד שווה לאפס לכל קיי אפס עד פי מינוס אחד. עכשיו, בגלל הפאוור קומפלמנטריטי שאנחנו ראינו, זה אומר, זה עובדה של-G יש 0 ב-DC. בעצם, מה זה בהכרח אומר על H? במינוס 1, נכון? כלומר, בפאי. יש לו 0 בפאי. בעצם, הנגזרות שלו, כן, הנגזרות של H במינוס 1 שוות ל-0. ל-K מ-0 עד... פי מינוס אחד, פי מינוס אחד. הייתי יכול להוכיח את זה גם בצורה ישירה, אבל זה בעצם זה משהו שנובע מהקשר בין G ל-H, נכון? בגלל הקשר של קשר מראה בין שתי התגובות. למה אתה חושב שג'י חיובי במינוס אחד? אם ג'י הייתה אליהם במינוס אחד, זה ברור. למה? לא הבנתי. לא, לא, שוב, זה תנאי על כל הנגזרות. תחשוב ש-H היא פונקציה שנראית כמו מראה של H, או כמו הזזה של... H נראית הזזה של G, נכון? בסדר? המסנן G, כן, זה כמו סדרה H שעשית לו הזזה בתחום התדר, נכון? או שיקוף סביב התדר פאי חצי, נכון? זה התנאי שקיבלנו מקודם. אז אם הפונקציה הזאת היא חלקה, אם הפונקציה G חלקה ב-DC, כלומר כל הנגזרות שלה מתאפסות עד סדר P, P מינוס 1 ב-DC, תמונת הראי שלה, כן, שזה ה-H, נראית גם כן פונקציה חלקה, שכל הנגזרות שלה עד סדר P מינוס 1 מתאפסות, אבל הפעם לא ב-DC, בתדר מקסימלי, ב-Pi, נכון? שזה אומר שיש לה 0, שבעצם שהנגזרת... עד סדר פי מינוס 1, בנקודה E בגובה I פאי, שזה הנקודה מינוס 1, מתאפסת. בסדר? מה שזה אומר בעצם שאת H EI אומגה, הלואו פאס שלי אני יכול לכתוב כ-1 פלוס E בגובה מינוס I אומגה לחלק ל-2 בגובה N, כפול איזושהי פונקציה, אני אקרא לזה L אומגה, וזה פולינום טריגונומטרי. בסדר, זה פולינום בקוסינוס אומגה. בסדר? למה זה פולינום, זה הגיע מהצורה של המסנן, נכון? אנחנו אמרנו שזה מערכת טייפ 2, נכון? מערכת טייפ 2 אני יכול לכתוב כאיזשהו פולינום של E בגובה IN ולקחת ממנו את החלק הממשי, נכון? אז יישאר פולינום בקוסינוס, נכון? הסינוסים ירדו, I סינוס ירדו, נכון? בגלל שהמערכת סימטרית סביב ה-0. בסדר?
בסדר, אז בואו נכתוב H, E, I, אומגה בריבוע. H, E, I, אומגה בריבוע, אני יכול לכתוב את זה כ... 1 פלוס E מינוס I, אומגה, לחלק ל-2 בגובה N. 1 פלוס E פלוס I, אומגה, לחלק ל-2 בגובה N, נכון? כפול... L, אומגה, ערך מוקלט בריבוע, נכון? בסדר, אז מה שקיבלתי פה, אם אתם תפתחו את זה, כן, זה יהיה בדיוק קוסינוס בריבוע של אומגה חצי בגובה N. אני פשוט, כיוון שאנחנו קצת קצרים בזמן, אז אני מדלג על פרטים, אבל זה, זהו טריגונומטרית פשוטה, בסדר? ופה יש לנו L, אומגה. ערך מוחלט בריבוע. בסדר? עכשיו בואו נעשה הצבת משתנים, אני אקרא, אני אסמן ב-Y, קוסינוס בריבוע אומגה חצי. אגב, למה שווה קוסינוס אומגה? זהו טריגונומטרית, אני אף פעם לא זוכר אותם, אבל זה 1 מינוס 2, קוסינוס בריבוע אומגה חצי. בסדר, זה אומר בעצם שזה 1 מינוס y. בסדר, אז מה שיש לנו פה, למעשה זה פולינום ב-y, נכון? בסדר, ואז מה שנקבל, כן, בואו נכתוב את L, את L ערך מוחלט בריבוע, בואו נכתוב את זה, כן, פשוט יהיה לנו יותר, טיפה יותר קל. 1 מינוס 2y, כן, תודה. 1 מינוס 2y. 1 מינוס 2y. אז בואו נכתוב את, את L אומגה בריבוע, בואו נכתוב את זה כאיזשהו פולינום ב-Y. אני אוסיף פה 2, סתם כדי שיהיה לי נוח עם הסקאלה. בסדר? ואז אני יכול עם ההצבה הזאת לכתוב H, E, I אומגה בריבוע כ-Y בגובה N, נכון? או פעמיים y בגובה n, p של y. בסדר? מסכימים? עכשיו אני רוצה לכתוב את h, e, i, אומגה פלוס פאי בריבוע. למה אני כותב את זה? כי אני רוצה אחרי זה לכתוב את התנאי של power complementary, תישאר לנו. בסדר? ולקבל ממנו, בעצם מה שנשאר לא מוגדר אצלנו כרגע, בעצם אנחנו דרשנו שיהיו לנו p vanishing moments, או n vanishing moments, כן, יש לנו n vanishing moments, זה בעצם הסדר של האפס שיש לי פה, בסדר? אני כתבתי פה n, אבל כן, הכוונה, n זה p. בסדר, פשוט יש לי בדפים סימון אחר. יש לי, זה אפס מסדר n, נכון? בסדר? בנקודה מינוס, מינוס אחד, בנקודה פאי, בסדר פאי. ועכשיו בעצם אני רוצה לקבל את הצורה של המסנן. בסדר? אני רוצה לקבל איזשהו פתרון עבור המקדמים של המסנן. אני יודע שהמסנן הזה ייצג בסיס וייבלט שהוא טוב לפונקציות חלקות מסדר P. בסדר? או מסדר N. עכשיו בואו נייצג את מה שכתוב פה. אנחנו נקבל פעמיים קוסינוס בריבוע של אומגה חצי פלוס פאי חצי בגובה n, p, אני אכתוב p של סינוס בריבוע אומגה חצי פלוס פאי חצי, תכף נשנה לזה קצת צורה, אז קודם כל, הקוסינוס בריבוע פלוס פאי חצי, תרשו לי למחוק את הפאי חצי ולכתוב את זה כסינוס. ואת זה לכתוב כקוסינוס. בסדר? עכשיו, קוסינוס של אומגה בריבוע, אני יכול לכתוב כאחד מינוס... בואו נעשה את זה בשני שלבים, זה שתיים. את זה אני כותב, כן, מה זה סינוס בריבוע? סינוס בריבוע
זה 1 מינוס קוסינוס בריבוע, נכון? של אומגה חצי, שקראנו לזה y. אז זה 1 מינוס y בגובה n, ופה זה p של... פי של אחד מינוס, לא, זה אחד מינוס, לא, אני זייפתי. אני צריך לכתוב פה סינוס בריבוע, בסדר? ופה זה סינוס בריבוע. אני מתנסה, כן? y זה סינוס, בסדר? אז זה יצא y בגובה n, וקוסינוס בריבוע זה אחד מינוס סינוס בריבוע, שזה אחד מינוס y. איפה? כן, 1 מינוס y, תודה. 1 מינוס y. בסדר? ואני דורש שהסכום שלהם שווה ל-2, נכון? סכום של שני הדברים האלה, ביחד צריך להיות שווה ל-2. אז אני יכול לכתוב את זה כתנאי, אני אצמצם עם ה-2, אז בגלל זה כתבתי את זה בצורה כזאת. 1 שווה ל... 1 מינוס y בגובה n py פלוס y בגובה n p1 מינוס y. בסדר, אז קיבלנו תנאי כזה. ותרשו לי עוד כמה דקות. ועכשיו בעצם, זה לכאורה, כן, יש פה איזושהי... יש פה איזושהי משוואה עם פולינום לא ידוע P, נכון? פולינום טריגונומטרי, כשאנחנו את החלק הטריגונומטרי בו קראנו לו Y, בסדר? הרכיב הזה Y בגובה N נובע מהדרישה שלנו של N vanishing moments, נכון? זה מה שנותן לנו את ה-0 מסדר N. ועכשיו בעצם משפט, אני לא הוכיח את המשפט הזה, אבל זה משפט של אינגריד דובשי. נדמה לי מ-95, אבל לא בטוח. בעצם מה שהמשפט הזה אומר, שלמשוואה הזאת יש פתרון יחיד, כלומר, קודם כל יש פתרון והוא יחיד, והוא נראה כך. P של y שווה לסכום i מ-0 עד n מינוס 1, יש פה מקדם בינום, n פלוס i מינוס 1, כן, i. תוך n פלוס i מינוס 1, y בגובה i. בסדר? וכמובן, תזכרו ש-y זה סינוס בריבוע אומגה חצי. בסדר? אז בעצם מה אנחנו קבענו בצורה חד משמעית? אם יש לנו פתרון... יחיד, אז בעצם מה אנחנו יכולים לקבוע בצורה חד משמעית? האם אנחנו יכולים לקבוע את h? לא. h בריבוע, נכון? אנחנו יכולים לקבוע רק את h בריבוע. נכון? h בריבוע אני יכול לכתוב כפעמיים, כן, איפה זה כתוב? פעמיים 1 מינוס y בגובה n כפול p של y. יש לי נוסחה סגורה ל-p, נכון? אז יש לי את h, e, i, אומגה בריבוע, ערך מוחלט, נכון? אז את זה אני יכול לקבוע בצורה חד משמעית. בסדר? כבר נתקלנו בשאלה הזאת, נכון? אני רוצה מתוך התגובה הזאת של ההספק לקבל את המקדמים של המסנן, נכון? נכון, היה לזה איזשהו שם. מה? שאתה יכול, שזה תמיד סכום של מכפלה של משהו. מה? כן, אז בעצם, אז יש לי פה אינסוף דרכים לענות על השאלה הזאת, נכון? אבל אני, מתוך האינסוף דרכים האלה, אני אבחר מערכת מינימום פאזה. בסדר? ואפשר, כן, אפשר בצורה פורמלית לכתוב פקטוריזציה של הדבר הזה, בעצם להוציא שורש מהתגובה הזאת, נכון? ולקבל סדרה HN. בסדר? סדרה HN, אנחנו יודעים שזאת תהיה סדרה, שימו לב, פה הכל בסדר סופי, נכון? כל הסדרות פה יש להם תמך סופי, נכון? יש פה סכימה עד סדר n-1, נכון? פה יש לנו
אפס מסדר N, נכון? אז כל המסננים פה הם מסנני פיר, בסדר? אז אנחנו נקבל פה מערכת מינימום פאזה, HN, מוגדרת בצורה חד משמעית, והיא תהיה מערכת עם ספורט סופי של תגובת האלם, נכון? תהיה מערכת פיר, בסדר? מה שבעצם פרמטר שאנחנו שולטים עליו, זה הפרמטר הזה N, מידת החלקות, בסדר? אז כשאתם נתקלים בוויבלט שנקרא עם DB משהו, DB נגיד 2, DB 4, DB 8, הוויבלט של דובשי, זה בעצם זה בדיוק הבנייה הזאת, בסדר? הם נבנים על ידי קביעה של המסנן HN. עכשיו, זה לא טריוויאלי, אגב, לקבל מתוך הבנייה הזאת את הפי והפסי עצמה. נכון? איך אנחנו יכולים לקבל אותם? מתוך הקשר הזה שאנחנו ראינו בין תגובות התדר, למשל של, של פי בנקודה כסי לבין הסדרה H. בסדר? אבל אנחנו צריכים שם מכפלה אינסופית כדי לקבל את הפונקציה בצורה מושלמת, נכון? אז אנחנו לא, כמובן לא יכולים לעשות מכפלה אינסופית, לכן אם אנחנו רוצים לצייר במטלאב איך נראית הפונקציה פי, אנחנו נוכל לעשות את זה רק עם איזושהי אפרוקסימציה, נכון? עם איזושהי אינטרפולציה. בסדר? כלומר, שוב, הבנייה הזאת מתחילה ממסנן ולא מפי, אבל מתחילה ממסנן שנותן לנו פי עם תכונות ידועות. במקרה הזה תכונה של חלקות. בסדר? אז אני, לא יודע, אני חושב שזה מאוד אלגנטי. לא רק אני חושב. טוב, נתראה ביום שלישי, בשעה.